איזושהי מחאה נגד ה... אני מוכן. טוב, רות, את מוכנה? כן, אני היום לא מדברת. את מדברת. טוב, אתה מקליט כבר? טוב, היום יום ראשון גשום. 30 לינואר 2011. אנחנו משוחחים שיחה שלישית עם רות דיין בביתה היפה מאוד. טוב, אם את מוכנה לחזור לתקופה של שמרון, גם לחיים שם, גם למאורעות שהתחילו וכבר התחלתם להרגיש אותם ממש על בשרכם, גם לבואו של וינגייט אליכם, מה הוא עשה שם, למה הוא בא אליכם. אם את יכולה לספר לי על ה... טוב, שמרון זה באמת היה ניסיון לגמרי חד פעמי. אולי אני אתחיל בזמן שהוקמה שמרון. שמרון זה הגבעה שמול נהלל, בית הקברות על הגבעה, חצי הגבעה הזו. היא גבעה שיש עליה גם עצים לשמירה. נדמה לי שזה כמו סדריות בכלל כאילו מהמדבר שם, שמרון. יש שם שיטים, אני חושב. מה הם? עצי שיטה, אני חושב. שיטה? כן. שהם מיוחדים כאלה. עצי צפוניים. כן, משהו שהם לא, אין לה במקום אחר. אבל אנחנו היינו בלונדון. ב-35 התחתנו ובתור מתנת חתונה וירח דבש, ואז לא כך ירח דבש ארוך, אבל החלטנו להתחתן מפני שזה היה נגד כל המוסר שלנו במחנות העולים. אנחנו דגלנו באהבה חופשית ולא בלי חתונות, ובאמת אף אחד מהתנועה מירושלים לא באו לנעלה, לא באו ל... רק חבר אחד, דווקא מרחביה, הגיע מכדורי על אופניים, חבר ילדות שלי, יואל פוז'ינין, שאבא שלו היה מנהל קופת חולים בירושלים, אבל הוא היה בכדורי, וסיני היה בכדורי, גם סיני הגיע על אופניים. אבל מהכיתה שלי, הבנות והחברות שלי, החרימו, ומה זה היא שמה חופה פתאום. אבל... ולמה באמת החלטת? מפני שלפני זה, אחד הדברים, כל הקשר שלי עם משה התחיל מזה שהוא מאוד רצה ללמוד אנגלית. ושמע שיש, זאת אומרת, וזה קישר אותנו, מפני שבאמת אני... לקחנו את זה ברצינות. פשוט פעמיים בשבוע הייתי באה לצריף שלהם. ולימדתי אותו אנגלית, לא שאני ידעתי להיות מורה, אבל בכל אופן, ודיברתי איתו, והוא התחיל, לא היה שום מושג. בכלל, לנהללים של אז, אפילו לא בית ספר עממי היה, לא היה תיכון. וחלק מהחברה הלכו ללמוד את התיאוריה בבית ספר החקלאי של הבנות, שזה היה בעצם כימיה, אבל מאוד שטחי, התיאוריה הייתה שטחית, רוב העבודה, הם לא עבדו בבית ספר חקלאי, כי אומרים שמשה למד עם הבנות, הוא למד שעות שהייתה תיאוריה, מעט, אבל הוא באמת, באמת רצה ללמוד, ורצה ללמוד אנגלית, ורצה בכלל להתפתח, וזה הודות בטח לאימא שלו, שהיא הייתה, גמרה אוניברסיטה ברוסיה, ואפילו כבר עבדה, בזמן הצער, בסטטיסטיקה יחד עם הפרופסור שלה. כי היא גדלה באזור, לפי הספר שלה, שלא היו בכלל יהודים, רק הם היו משפחה יחידה יהודית, שהיא גם לא ידעה יידיש. ודווקא אביה היה היסטוריון עברי. עד עכשיו אני לא מבינה, כי הם כבר מתו כאשר אני באתי, הסבתא עוד לא מתה, היא הייתה משותקת, אבל הסבא כבר לא היה. כעת אנחנו
ההורים נורא שמחו שמשה רוצה ללמוד, והציעו שניסע לאנגליה, שהם מוכנים לממן את זה. ההורים שלך? כן. ומשה כמובן הסכים, ויש... בגלל זה התחתנתם? בגלל הנסיעה לאנגליה? וכן, רק כי לא היה שום סיכוי, קודם כל שנוכל לשכור דירה יחד, ואפילו לנסוע יחד, לפספורטים וכל זה, זה היה לא בריטיש פספורט. ואז החלטנו שנתחתן. זו הייתה חתונה ראשונה, אני חושבת, בנהלל, שממש חתונה, לא, אבל לא עם הטרימינג בזה, זה היה בחוץ תחת האגוז. ולא יודעת אם סיפרתי לה, על רופין. רופין היה הראשון שבא, כן, זהו. ואז, כן, והביאו לנו כבר האורחים של ההורים, דוב יוסף, והדרום אפריקאים שאז עלו לארץ, כולם באו, הביאו דברים בשביל נסיעה. סמיכות, דוב יוסף ואשתו הביאו מזוודות. כי ידעו, הם איחרו ובאו לרפת לחפש את הכלה, כי אני תקף אחרי החופה רצתי לחלוב, אז עם המזוודות. ולקחנו את זה ברצינות. כעת, שמואל דיין דווקא היה לו קשר עם ויצמן. אני לא היה לי שום קשר, זאת אומרת, ההורים שלי הכירו את את הויצמן עם הירושלמים, את אחיו, היטב, אנחנו גרנו באותה שכונה על יד שער שכם עם משה ויצמן, עם אחיו של חיים ויצמן, אבל אני הכרתי את חיים ויצמן רק כאשר אומה התחתנה עם עזר. אבל שמואל בתור נציג של ההסתדרות הציונית וכל זה הכיר את חיים ויצמן. ויש, זה סיפרתי, אם אני אמרתי, סיפרתי אז תגידי לי, אמרתי שאת צריכה להפסיק אותי. לא, מפני שאני ידעתי כל השנים ששמואל ביקש מויצמן שיעזור לנו באנגליה. זה היה כבר הרבה שנים, אני 17 וזה היה 6 שנים שלא הייתי באנגליה, ואמנם הידידים, אני ידעתי שהידידים של הוריי מאז יקבלו אותנו כמו מלאכים, ובאמת הם טיפלו בנו וכולם היו בבתי חרושת, כבר הם התעשרו בינתיים בששת השנים האלה. וכל הבגדים הייתי מקבלת, כן, אבל מה היה? אבל באמת רוצה, אם את יכולה... רגע, אז אני מגיעה לשמרון, כן, זהו. כעת, מה שקרה לי עכשיו, זה מוכרח לקפוץ לה עכשיו. שהרציתי בבן גוריון, להם, יש להם הרצאות על העבר, כמו ש... בדיוק מה שקורה עכשיו, איתך, אז יש, לא באוניברסיטה, בבאר שבע יש קבוצה שהם נפגשים פעם בחודש ושומעים הרצאות על העבר. אז הם לקחו את את האוניברסיטה והזמינו אותי להרצות על העבר או משהו. ולחוג הזה, זה חוג מיוחד, מעומר, מערד, זה. אחרי יום, אחרי שהרצאתי, אני לא יודעת איך זה יצא שאני דיברתי על מה שאני מדברת איתך עכשיו, על זה ששמואל ביקש מויצמן שייתן לנו איזו המלצה לאנגליה, בכל זאת ההורים באמת יממנו את השהייה שלנו, אבל הוא צריך להתקבל לאוניברסיטה וכו' וכו'. למחרת ההרצאה שלי וזה, אני מקבלת מכתב, יש לי אותו פה, שחתום
ב-40 ו... לא, איזה 40, ב-30, כן, 35, שחתום חיים ויצמן לרב גולדבלום באנגליה, שבאים לאנגליה, הוא לא אמר זוג צעיר, אבל בחור צ'יק, הוא כותב את זה, a young chap, a very nice chap, who's a son of very good friends of mine, ומשבח את שמואל דיין, מה שהם, שהוא בנהלל, ומה שהם עושים, ואם הרב גולדבלום יכול לעזור למשה דיין. וזה היה אצל האישה מערד, אני כבר לא זוכרת את שמה, מיד טלפנתי לה והודיתי לה מאוד על זה, כי מה היה? אני בלי, אני, את המכתב רק עכשיו, ראיתי את זה לפני איזה חודשיים שלושה שהייתי בזה. כי אנחנו נסענו לאנגליה בלי לדעת שחיים ויצמן כתב לרב גולדבלום. אבא שלי היה מורה בתלמוד תורה של גולדבלום כשהיינו באנגליה. אז באופן טבעי הלכתי לרב גולדבלום והתקבלתי ללמד בתלמוד תורה הזה, בלי הקשר, שלא ידעתי אפילו על המכתב הזה, רק עכשיו, זה רק קואינסידנט. כעת, זה היה 35, סוף 35 היינו, ובהתחלה, משה, כל המכתבים מהבית היו נוראים, שגם המשק בזה, וקיבלנו מכתבים, יש לי אפילו, שמיגאל, משמרון, שיקימו, על מה היו מכתבים נוראים? על המאורעות? על צד אחד המשק סובל, ההורים קשה להם, וצד שני שיש מתחילות מאורעות, זה היה כבר 36. ומהבית, אז לא כל כך, זאת אומרת, משה היה מודאג, אבל לא כל כך, כי אפשר, תמיד היה להם פועל איך שלא יהיה. וממילא משה לא היה בבית, כאשר היינו בבית אז הוא לא היה בבית, הוא היה או בקורס זה או בקורס ההוא. אבל קיבלנו תכתובת ארוכה מאוד מיגאל, יגאל הורוביץ, שהוא בן דוד של משה, שהוא היה מראשוני ומתמר בן ברק, שהם כבר עברו לשמרון, להר, והקימו משהו, אפילו לא היה ברור, התיישבות. ושמזמינים אותנו אם אנחנו רוצים להצטרף או משהו כזה. אז קודם כל חזרנו מאנגליה ב-36, היו מוראות. ואז אני בדיוק באתי בלונדון, היה לנו דירה, ומשה ישב רק ולמד, ושנה את לונדון, ושנה את הכל, ושנה את הכל, אבל הוא למד. עכשיו מהבוקר דה, ולמד אנגלית, ואני באה בשמחה רבה להגיד שקיבלתי משרה בקיימברידג' ללמד אצל פרופסור, ואותו הוא התקבל למכינה בגלל ויצמן. ויצמן היה חשוב בעוד. ושאנחנו מסודרים. ואז הוא מוציא מהמגירה כרטיסים הביתה. באותו זמן שאני סידרתי את העבודה והכל, אז הוא כבר קנה כרטיסים לנסוע הביתה, בעיקר בגלל המורות, בגלל שהתחילו מורות. ואז באמת נסענו הביתה, נסענו חזרה, נסענו ישר לשימון. זאת אומרת, היינו בבית, נוסענו כמובן לבית של ההורים ולצריף, והיינו ימים ועלינו למעלה להר לראות מה קורה, וכבר התחילו לבנות, זה כולם היו הכיתה שלו, כל הכיתה שלו הייתה שם. אבינועם סלוצקי וכל נחמה בצר. כולם, ביניה ואיתמר, בן ברק, שני הבנים. באזור שלכם היו מאורעות, אירועים שקשורים משהו? כן, אז ככה. מה את זוכרת? זהו, אז קודם כל, הדבר הראשון שבנו, זה בנו בכל מקום,
בנינו הצריפים ובין שני קירות אבנים לדלתות שנוכל לעבור מצריף לצריף. שוחה. כל הלילות כבר, אני חושב בשבוע שאני זוכרת באיזה חודש חזרנו, אבל כבר זה, היו יורים מההר, כי אנחנו היינו על יד מעלול. מעלול היה, היו כפרים שקטים, והיו, למשל הבדואים, לא היו לנו בעיות עם הבדואים, רק פעם, פה ושם ריכוחים, עובדה שהם היו בחטפנה שלנו, כל השבט הזה. אחרי שהם שברו למשה את הראש, אז עשינו סולחה. אבל המעלול הייתה תמיד מאוד, אני חושבת שגם שהרגו את יעקבי, זה גם כן ממעלול הערביים, אין מעלול עכשיו. ופשוט היו פינג פינג, היו שומעים את ה... זה היה חלק מהחיים. ממש, כאילו, היום שלכם, לא ממש מפחיד. כן, אבל הם יצאו, אבל לא, החברה היו יוצאים למערבים ומגרשים ויורים חזרה, זה לא... זה היה ממש מאורעות, ב-36. זאת אומרת, זה מה שהיה שם, אנחנו היינו בשמעון, בארץ זה מה שהיה כתוב בעיתון, קראנו, אבל אצלנו היה ממש... מוראות, ואז באמת בעיקר אותנו וינגר, אני אפילו לא זוכרת מתי בדיוק, ושם באמת ביקשו ממני, הוא ישב בחדר אוכל וביקשו שאני אחפש את זה, כי אני הכרתי את משה. למה הוא בא בכלל? טוב, הוא היה SNS, איך קוראים להם? הקבוצה, להפך, משה לא היה בקבוצה, אבל כל היתר, נחמן בצר ואבי נועם והיתר, בלי קשר לשמרון, הם היו בנייט סקוואט של ווינגייט, וזה היה השטח שלו, העמק. אז משם הצינור הנפט. הוא שמע, ווינגייט עשה קורס, משה היה בקורס של ווינגייט, בקורס של הבריטים באפולה. ואחר כך היו שומרים בלילות במערבים שלא יפוצצו את, את הנפט שבא מעיראק. העיראק פטרוליום קמפני, מעניין, IPC, עיראק פלסטיין קמפני. לא פטרולים, כי הדוד של העזר היה, אני חושבת, שותף בחברה הזו של, של הנפט, של הדלק. אז ולמשה היה יוצא לפעמים, הוא לא היה ביחידה שהייתה קשורה, אני חושבת, שנה שלמה ויותר אולי. זה צריך לקרוא בספר של אל ווינגייט, זאת אומרת, לקרוא את ספר התולדות. מישהו אחר יודע על זה יותר, מאלה ש... למשל צבי ברנר היה, והוא מאפיקים. אז הוא לא היה הולך כל יום הביתה, הוא היה ממש, הם היו בעין חרוד. כי כאשר היה איזה ממוריאל לווינגייט וזה, בא הסגן שלו, הגיע מאנגליה, לא בשנים האלה, עכשיו, אבל נניח לפני 30 שנה או משהו, בעין חרוד עשו את היום שלם, דיברו והגיעו החבר'ה שהיו בה ממש כמו בצבא, הם גרו שם וחיו שם איתו, איתו. אבל אנחנו היינו בידידות איתו בנפרד, מפני שפגשתי אותו בירושלים עם הוריי. היה, הוא ואשתו התיידדו עם הדרום אפריקאים ומשהו, ופגשנו אותם בכלל ב... אני פגשתי אותם באיזה נשק, אני זוכרת מה הוא לבש אפילו. אבל אשתו הייתה כל כך יפה שקשה יותר, ממש כמו בובה מפורצלן נכנסה עם שמלה לבנה.
והיא בדיוק בגילי. אני אז הייתי 17 וחצי, 18 כשפגשתי אותה. אחר כך פגשתי אותה ב-48 במלון ציון. אז מה את זוכרת מהביקור של וינגייט בשום שבוע? אז זהו, אז לא, זה היה ביקור, זה עבודה, לא היה. ביקור עבודה כזה? בתפקיד. הם היו שייכים לו, אז הוא בא, אני לא, הם רק, איתמר אני חושבת היה מישהו, נחמן היה מנהל, איך קוראים לזה? ממז? מז. בכל אופן, כי הוא היה ממש שייך לווינגייט. וכיוון שווינגייט הכיר אותנו וזה, אז שום דבר, הוא שם, היה לו תיק קטן עם התנ"ך וזוג תחתונים, משהו, זה הכל. אבל... הוא ישן אצלכם? לא, הוא היה כל היום, הם ישבו בלילה לדבר, אני יודעת, הוא היה יוצא מכל הבמה, הוא היה בן חרוד בכלל. עד שהבריטים החליטו להעביר אותו מהארץ בכלל. לא, במלחמה הוא כבר היה, לפני זה באתיופיה, לפני שהיה בבורמה. כשמשה נאסר ב-39, הוא היה באתיופיה, ושלח כסף לקנות לנו מתנה. וקראנו לזה, זה אני באמת לא יודעת, נתתי את זה בזמנו ליולה נורת, נורת חשמל כזו מברזל, וקראנו לזה הנורה של וינגייט. כי מחיפה היה לו גם כן, באו מכל הארץ להיות בגדוד, בגדוד שלו. אז היה אברהם, אני כבר לא זוכרת את זה, אני אזכור את שם המשפחה שלו, מחיפה מהטכניון כבר. והוא היה כאילו שליש שלו. והיה נסע גם לאתיופיה, שם כבר במלחמה. אז הוא הביא לי את ה... זאת אומרת, נתן לי, מיד קניתי, הלכתי איתו לקנות מתנה בשביל... והוא תעניין, זה במשה היה בבית הסוהר. אז עוד יותר היה חשוב. אבל שמרון, שמרון נוצרה מאנשי נהלל. כן. פשוט, לא מאחר אחרי. אבל אחרי שכבר קמו, קודם כל היו שם נהללים שעזבו את המשקים שלהם וניסו להיות במקום אחר או משהו, וחזרו, היינו 25 איש ובנות מהבית ספר הקלעי, שגמרו את הבית ספר הקלעי. למשל תחייה, שאחר כך תחייה פדה. שהייתה נשואה אחר כך לפדה שהיה מנהל רופא ראשי בתל השומר ומנהל הזה. עם זוג נחמד מאוד. זהו שתאמר, הבן שלהם, הבת שלהם, התחתנה עם עוזי דיין. אז אתם חיים שם כמה זמן שמרון היה? שנתיים? שנתיים אפילו יותר. למה? שנתיים וחצי. שנתיים וחצי. ב-38 אני הייתי בסוף ההיריון ולא הסכמתי לשבת. אני נסעתי איתם באוטו מסע לחניתה, העליונה, עם החפצים, ולא רציתי בגלל, הם רצו מפני שאני הראשונה בהיריון משימון. ששב על יד הנהג, ואמרתי לו, אני צריכה למעלה, ועקדנו כל הלילה בחניתה, אבל לא הלכנו לחניתה. אבל מה שאני רוצה להבין, השנתיים וחצי שאתם בשמרון, כל הזמן יש נוראות? כל הזמן יורים עליכם? כל הזמן לא, יש... לא, לא כל הזמן, זה לא. זה היה 36. לא, אחר כך לא, 7, 8, לא. עבדנו לא. ב-38 המשפחה באה לקחת אותך? באוטו, משפחה מירושלים, ויורים עליכם, אז יש לך... זה מאורעות בארץ. בארץ. כן, אבל לא בשמרון. לא, בסדר, אבל... לא בגלל זה. לספר את ה... כן, זה עם אמא. זה אמא, אמא באה לקחת אותי לחופש, גם עם רומה. בכלל, לדבר עם רומה, היא לא תדבר, אבל זה חבל.
כי היא, הסיפור שלה לגמרי שונה משלי. החיים שלה היו לגמרי שונים, והיא עד היום לא סלחת להורים. כי באמת, איך זה שולחים ילדה בגיל 9? בלי שום סיבה מהבית, מה זה היה בית מסודר והורים... לא היה גירושים, לא שום דבר, עבדו קשה, זה נכון. אבל אני רציתי נורא לנסוע, לעזוב את הבית. אז זה גם לא בגללי, זה הם היו שפוטים של השומר, של משמר העמק, וזה היה נחשב לבית ספר הכי טוב בארץ. וממש בגלל זה, וזה שהם היו באנגליה 8 שנים, זה נתן להם את הידע של מה זה נקרא boarding school טוב. כי כל המלכים, כולם שולחים אותם לboarding school מגיל 9, זה לא כך. ורומה לא, היא חושבת ש... אני לא יודעת מה היא חושבת. היא גם, אתמול היא אמרה לי שהיא זוכרת שאמא הייתה באה פעם בחודש רק לבקר אותה. זה היה קשה, הייתה עם האוטו קטן שקר, אני הייתה נכון לנסוע. אז יש לך איזה סיפור שאתם נוסעים כולכם באוטו ויורים עליכם? ולא יורים, מתחילים, אנחנו נוסעים ובבאבל ועד מעמידים אותנו. 3 ערבים עם רובים. ואבא, זה היה באמת עוד, רומה ואני מאחור, ורומה בת 9 שנים קטנה ממני. אז הייתה בת 9 ואני בת 18, בכל אופן. אבא, ואבא יושב על יד אמא, אמא רון נהג. ואמא מדברת איתם ערבית וזה, ואבא אמר, תיסי, תיסי, רחל תיסי, אני לא אשכח אותו, הוא היה כזה עצבני. ואמא כמו כלום, עומדת ומדברת איתם, עם הערבים. ונתנו לנו ללכת, לא ירו עלינו, לא ירו עלינו. אבל בפעם אחרת, זה היה נורא, ובאוטובוס, כשנסעתי באוטובוס, זה מעניין איך שאני עכשיו זוכרת את זה, לראות בן אדם עם ה... או שזרקו לרימון, אני לא זוכרת מה, אבל בכל אופן, אני הייתי באוטובוס, הייתי נוסעת באוטובוסים, אמא לא הייתה באה לקחת אותה. במקרה היא הייתה אז... אולי זה היה חופש של ראומה, מבית ספר או משהו, אז היא לקחה אותנו. אבל נסעתי באוטובוס ולא, זה היה באמת נפל פגז על בחור וכולו התפוצץ. אני לא אשכח את המראה הזה. וזה לא נפצעו יותר, רק הבחור שישב היה בנהר, שזרקו דרך החלון רימון, ונפל על זה. וכמובן נסענו ישר למגן דוד בבלפור. אני זוכרת איך שלקחו את החוצה, ואני הלכתי לסבתא שלי. איפה זה היה? בתל אביב. זה היה בתל אביב, כן. הייתי נוסעת לסבתא שלי, היא הייתה מיילדת בתל אביב בבלפור. תגידי, אבל אחרי אירועים כאלה שיורים עלייך והרימון הזה, את לא... כל הזמן יורים. זה לא משתק, את לא רואה, איך את כאילו... לא, אנחנו גם בלילה הזה, גם שומעים את זה על הגג. אפילו לא היינו יוצאים. ומה, התרגלתם לזה? כן, מתרגלים. היום המון. גם בירושלים, בכלל. עוד משה כותב לי שירושלים יותר מסוכנת, וזה נכון. שיהיו הרבה יריות. 29, לא, זה משונה, כי 29, אני חושב, רציתי להיות גיבורה, ולא נתנו לי. כן, זה אני, זה הציפה. זהו, אני, מסיפורים. יש משהו, לא מנה ש... למשל, הסופר הוא שונא את משה. הסופר שכתב את הספר. אז הוא אומר שמשה אמר, וזה, אחר כך ביררתי שזה באמת, אסי או מישהו אמר שזה נכון, שאין דבר יותר מרגש ממלחמה. אבל זה נכון, כי כאשר את בתוך זה, זה מרגש. אדרנלין. אז הוא לוקח את זה בצד השלילי, את מבינה? שם איזה... פסיכולוגיה, כאילו ניתוח. הוא עכשיו טלפן לי שהוא הגיע ממינשן, אני לא יודעת מה הוא עושה שם. אבל הוא כתב למשל את זה של
שוקן, את הספר על, זן, על הזקן שוקן, ישב 3 שנים בברלין, אני חושב שהוא קיבל דוקטורט על זה. יוצא מן הכלל, ספר שהוא באמת עשה מחקר על השנים של שוקן בגרמניה, ואחר כך פה. טוב, עכשיו גם בעקבות הספר, את מספרת שכל הזמן משה, כל הזמן קראו לו לקורסים. כן. גם במסגרת הצבא האנגלי וגם במסגרת ההגנה? כן, כן, זה בדיוק, זה הכל דרך אגב, דרך ההגנה. כן, והם עבדו בשיתוף פעולה. למה אני יודעת את זה? אני נדהמת עד כמה יש לי המון מכתבים. משמרון לירושלים, או מירושלים לשמרון, פעם זה ממני ופעם זה ממשה, וכולם למעלה ככה זה. כפר ויטקין של ההגנה, גבת של ההגנה, סרפנד של הבריטים, אפולה של הבריטים, ג'וארה של ההגנה, וככה שכל הזמן, כל פעם הוא אומר שהוא רוצה להישאר בבית, רוצה, זה לא, לא, זה כל קורס היה לוקח כמה שבועות. בדיוק על זה אני רוצה לשאול. ואני הייתי באה לבקר. שאת הרגשת איזושהי כן, רזנטמנט, איזושהי... לא, במכתבים, המכתבים נוראים. אני אילו רציתי לפרסם את המכתבים, הם, קודם כל אני כועסת. כל השנים אני במצב רוח, כי אני לבדי. זה... את... את כועסת עליו או על המצב? על המצב. את חושבת שהוא צריך לא ללכת לא, לכועסת? לא, אני לא יכולה... אני, לא, על המצב, זה קשה. אבל כי... בטח את כתבת כשהיה לך קשה. זה... רק הזמן, זה אני כותבת גם כן, אני חושבת, זה היה שב-45, לא ב-45, שסי כבר נולד, ב-44, אפילו ה-43, אני יודעת, יש לי החשבון. החלט, משה, אחרי הפציעה, ואחרי בית הסוהר, ואחרי... זהו, בתוך כל זה, גם כל זה נכנס. צריך לזכור שעם 18 חודש בבית הסוהר, זה גם כן אני לבדי. ועם העין שנה שלמה בירושלים, מהדסה כל יום, וזה, היינו אצל הורים, ואנחנו היינו... אני לא יודעת איך הילדים בכלל יכלו ללמוד. טוב, אז הם היו קטנים, אבל יעל, יעל הייתה בגימנסיה רחביה, היא נורא אהבה את הגימנסיה, אני חושבת שהיא הכי אהבה, זה הגימנסיה שלי. אפילו המורים היו, שהיו שלי. אחר כך עברנו לרמת גן, אז היא הלכה לתיכון חדש. אחר כך, זאת אומרת, עברנו, כן, והיינו באמצע בנהלל, אז שמנו אותה בריאלי. מה היא תעשה בנהלל? היא הייתה כבר צריכה להיות זה, והריאלי לא כל כך רצה לקבל אותה. אבל מה שמעניין זה שאת זוכרת את זה בתור קושי, לא את העיריות ואת המאורעות, אלא את זה, זה מה שהיה לך קשה, אני מבינה, ככה אני מבינה. לא הייתי, אפילו נגיד שהיו המון נשים, לא כמוני, אני, אלה שהיו במשק אז לא הלכו לפלמ"ח ולא עמדו עם רובים וכל זה. זה לא, זה אפילו לא קנאה, לא קנאתי בהם, לא שאני רציתי ללכת לשיר את הילדים וללכת ללחם. אבל זה היה כמו איזה מין התחרות. משה בתל אביב, בעיקר בתל אביב, גם אם הוא לא בקורס, אז הוא הולך ליעקב דורי, ישב אז בתל אביב. מה היה התפקיד של יעקב דורי? הוא היה... אחר כך הוא היה הרמטכ"ל הראשון, שהוא היה ראש ההגנה, כן. ושיר ספקטור הייתה מזכירה, והיא הייתה יושבת וסורגת כל היום על המרפסת, והיא הייתה... איך קוראים לזה, היא הייתה ממש קצינה גבוהה בהגנה, בהגנה. ואין מה לדבר על הפלמחניקיות, היו שם המון פלמחניקיות, אחר כך אלה נהפכו לפלמחניקיות, זה.
ומישהו צריך היה לחלוף פרות, אני לא יכולתי להיות פרמח נקבית ולא יכולתי, זאת אומרת, אני לא הייתי חלק מזה. וחלק שכן היה, זה היה, היו שלוש-ארבע שנים שהיה לנו המשק שלנו, שאנחנו ישבנו במשק, ואפילו אם משה היה יוצא לפגישות אולי מפלגה או משהו, אבל היה משק. הוא יודע שחולבים, והוא היה בא, ואז נולד אסי, זה היה ככה... ואת בעצם רצית שהוא לא יצא לכל הקורסים האלה, שהוא יישאר? לא, לא עניין של רצון, זה... לא, זה טבעי. זה טבעי, זה לא, לא היה, לא הייתה ברירה, אבל... אבל זה היה קשה. זה היה קשה, ותמיד זה... לא היה לי נעים להיות... קודם כל הזמן אצל הדיינים, אז בכלל לא הייתי הרבה זמן. היה לנו צריף נפרד, אז מצאתי עבודה של לנהל חשבונות פתאום, של נהלן. הלכתי לקורס הנהלת חשבונות בתל אביב, באיזה צריף עלוב, וזה היה נורא. איפה שנורדו, בשדרות נורדו, זה נורדיה, זה איפה ש... מה זה נקרא? ש... בדיזנגוף סנטר, כל הסביבה של בוגרצ'וב. היה ריק, עם צריפים עלובים. צריף כזה קטן, אני יודעת שזה היה ב-60 ומשהו. לא, איזה מתי, מה אני מדברת על 40, לא, ב-40, ב... את זוכרת את עצמך בתקופת המאורעות טוב, את אומרת שהתרגלת לזה, אבל את זוכרת את עצמך אי פעם בסכנה, את, שאת היית בסכנה? לא, אז תמיד, הנה מ-29, אנחנו רק חיתינו שהערבים יבואו את רחביה. הלא ראינו את רמת רחל בוערת, ראינו את מוצא, את הפש, מוצא נגמרת. אבל את זוכרת את עצמך אי פעם באיזה מצב? ואנחנו ראינו למעלה על הגג של הבית, זה היה בית גדול, אחד ברחוב ג'ורג' בירושלים. כן, זה סיפרת לנו. נו טוב, זה... לא, אבל אני טועה אם אי פעם יצא שאת אישית היית במצב של ממש סכנת חיים, שהרגשת מסוכן. שהרגשת שאת מפחדת, שאת מסוכה, ש... לא, אבל אנחנו תמיד היינו בסכנה. זאת אומרת, לא חשבנו על... אני לא חושבת אם נקשר... זה גם כן כתבתי, אז שהלכנו על ההר בירושלים, לקחנו את הילדים לפסח, למלכה, מה שהיה מלכה. ישבנו, והיה... הערבים ירו. עוד כבר כבשנו, כבר אחרי 48, כבר הוא מפקד ירושלים, ונסענו בפסח הראשון, השארנו את אסי, היה בן 3, השארנו אותו בבית עם שמחה, ולקחנו את יולה ואת אודי איתנו לאכול מה שאפשר בשוחות שאחרי מלכה. ואז פשוט ירו. ומשה הלך, זה היה ליל ירח, זה פסח זה ליל ירח. אז והוא הלך על ראש ההר, והחיילים אומרים לו לרדת, והוא לא יורד. ואני הולכת איתו עם הילדים. זה הוא כותב, והוא כותב את זה לא יפה. כותב מה היה לכם זה. ולא, מעניין, והיה לנו אפילו באותו לילה חור באוטו, באוטו שלו קיבל כדור. ואנחנו, זאת אומרת, זה אוטו שנסענו בו, אבל אנחנו פשוט... גם כשאני נסעתי עם טדי בעיר אחרי ששת הימים, שעשו עוצר בירושלים, וטדי בא לקחת אותי מה... לא רק זה, הנה ישבתי שם בתחנת הבנזין, התחנה יכלה לקבל פגז. התחילו ב-12 בצהריים,
באותו יום שהתחיל מלחמת ששת הימים, ששת. אני ישבתי במכון הזה, מילאתי דלק, הייתי צריכה להיות אצל ספיר במה שנקרא פלס. בואי נחכה רגע עם ששת הימים. לא, אז שם גם עפו לי מכל הצדדים. רק אני קמתי, ואני הייתי אישה יחידה, ישבתי לרצפה, כשראינו את הפגז הראשון מהעיר עתיקה. אני נוסעת לירושלים בבוקר, אני לא יודעת, משה לא אומר לי שהולכת להיות מלחמה. אחר כך הוא שואל אותי, מה את עושה לירושלים? אני אמרת לו, אמרתי לך בארוחת בוקר שיש לי פגישה עם ספיר ב-12, אז הוא לא שמע. אז בקושי הוציאו אותי מירושלים. נשארתי את האוטו בירושלים, נסעתי איתו דרך הערים כבר. כבר הכביש כבר היה, מה זה, מופגז, הכביש הראשי, מנה בסמואל. ואני נסעתי, אז משה, טוב שהיה טלפון בתחנת הבנזין. אני דיברתי עם אחותי, והוא אומרת לי, אין לך מה לדאוג, גמרנו את הצבא, את החיל האוויר המצרי. אני ורומה דיברנו, ודיברתי עם משה מתחנת הבנזין. ואז חשבתי, ואני רואה פתאום, בין תחנת הבנזין, עד קינג דיוויד היה הכביש, ומישהו הלך בכביש ונהרג בזה. אז אני החלטתי, כל הגברים יישארו בתחנה, הם כולם פחדו נורא. אני לקחתי את האוטו שלי ונסעתי לקינג דיוויד, מה אני מחכה לזה? טוב מאוד. בואי נחזור רגע ל-48, כי אנחנו בעניין של 48. אם את מוכנה לספר לי על דוב הוז, מי הוא היה בשבילך, ועל מותו, ואיך נודע לך, ואיזה תחושה. אה, זה לא 48, זה ב-39. לא, זה לפני, כן. זה היה ב-40. הוא נהרג, אני חושב, ב-40. אז אם את יכולה לספר את זה ממש, מי הוא היה, ומה היה הקשר שלך, ואיך נודע לך על מותו. מה זה איך נודע? הוא ביקר את הסירים. באותו יום, זה היה חנוכה. דוב הוז היה חבר של ההורים, נכון? הוא מאותם, יש שלושה מחזורים ראשונים, שהיו כולם יחד. כי ביפו זה היה צריף בכלל, אז התבלבלו כולם, והתחתנו עם כולם. כי ציפור השרת הייתה עם הוריי, ומשה שרת היה בראשונה, וההורים בשלישית, במחזור השלישי. וציפורה ואחיו של גולומב היה בשלישי, ואליהו גולומב היה בשני, ודוד הכהן היה. כל אלה היו, ואחר כך כולם היו איתי בלונדון. מה זאת אומרת, מה אני אומר? הכרתי את כל החבורה הזו, היו תמיד יחד. והם גם התחתנו יחד, זאת אומרת, הם היו מאוד, עד יום אותם, באמת. זה לא היה חשוב, הפוליטיקה פה, שום דבר. אני פשוט זוכרת את הסיפור מהביוגרפיה שלך, של איך נודע לך על מותו, מתי ואיפה, אם את זוכרת, את זוכרת. לא, אני, זה היה יום, זה היה חנוכה, שדוב היה צריך לנסוע באותו יום לחוץ לארץ. והוא בדרך, בת אחת תרצה. אחת הבנות שלהם, דוב הוז היה נשוי לאחותו של משה שרת, ואליהו גולומב לאחות אחרת, עוד אחות של משה שרת. זאת אומרת, כל אלה היו מאוד מקושרים. ובאוטו היה דוב ואשתו רבקה, שהיא אחותו של משה שרת, שזה יש לי הגלויה. שמשה כותב לרבקה בווינה, היא בווינה ומשה אצלנו בבית, מהבית שלנו, שזה יום הולדת הרביעי של רותה, והם כולם חוגגים. והיא חולמת חלומות עם המתנות. זה לרבקה שתוק, לא התחתנה עם דוב. אז הם כולם היו כמו דודים שלי, זה חלק מהמי, כמו, אז היה גימנסיה הזו, זה משפחה.
ומה התפקיד שלו היה בהגנה? הוא היה מודעת, לא יודעת מה, מה... אבל אחד הראשים, אחד הראשים. אחד הראשים, אז הם כולם היו, אליהו ודוב. משה לא, לא, לא עסק בהגנה, הוא היה יותר בפוליטיקה, בצד הפוליטי של המפלגה, אבל דוב היה בהגנה ואליהו בעיקר. הוא היה, שם היה מרכז, מתאספים אצלו. אז איך הוא נראה? ועדה, עדה הייתה שאותו קודם, עדה הייתה, גם היא אספה את כל היתומים, כי היה לה קודם כל יתום. הרי, כאשר יעל שלי נולדה, אז אחות הצעירה של השרתים, הייתה לנו אחות צעירה גאולה, כי אבא שלי רצה שנקרא לבת הזאת גאולה, מתה בלידה, ועד הגולם לקחה את הילד. לא יודעת אם היה לה אפילו בעל גאולה. והיה יהודה שלו. מיגור, אח שלו, מלחין, ש... או הבת שלו, מישהו מהמשפחה שלו היו באוטו. דוב ורבקה ותרצה נהרגו, זה משפחה, ואו אחותו, בת אחותו של דוב, בן יעקב מדגניה. ירו עליהם? לא. תאונה? תאונה, הוא עשה תאונה ברחוב, בכביש הישן מאקו בתל אביב. הוא נסע, בכלל לא היו הרבה תנועה, אבל הוא נסע אולי מאה והתהפך, ויש שם מקום פשוט אולי מפנצ'ה. לא, לא ירו עליהם בכלל. אבל הם שישה איש. שהם כולם היו מקושרים, ותמר נשארה לבדה מהמשפחה של עוז. ואת זוכרת איך זה נודע לך? איפה היית? הייתי בתי בירושלים, אז היה חנוכה, ולפי דעתי משה בכלל היה, אז הוא קיבל באחד אחר, בכל אופן חנוכה זה או חנוכה אחר, הוא היה ישב איזה ימים בצינוק, מפני שתפסו אותו עם קופסת בשר, בוליביף, שזרקו מעבר לגדר. אבל הוא פשוט, הם כתבו, זה נודע לכל הארץ, הוא מיד נודע, כי אני אומרת לך שהם, הקבוצה הזו היו מאוד מקושרים ביניהם. כולם היו ידידים של כולם. רבקה הייתה מנגנת, אני זוכרת שהיא הייתה מלמדת נגינה. ההורים והיינו בלוויה, כולנו. זה היה מכה. מכה נוראה, הייתה מכה נוראה. כי הוא באמת, דוב היה, כי הוא היה שונה. הם כולם היו שונים, זה לא, אין כאלה היום. ואליהו, ואיזה בית פתוח אצל אליהו, את כל הימים שתו תה עם עוגיות שהיא עפתה עדה, ואז עדה לקחה את תמר שנשארה, והרי מ-39 היה, והיו עוד. אחר כך היו הילדים של גולם שלהם, דיקלה ודליה ו... ממש מודותיק. ומה את מתכוונת שאין היום אנשים כאלה? אין, הצניעות ו... בכלל לאף אחד, לאף אחד לא התעשר או... היה... לא היו מושגים כאלה. וכולם היו מאוד מסורים. ושאול מאירוב זה אח של ציפור השרת. שהוא היה אחד המנהיגים. בעיקר בעליית עולים, בכלל ההגנה טיפלה בהמון דברים. חוץ מהחינוך לנשק וזה, גם בכל העלייה היא בלתי לגלית. זה הכל הלך דרך ההגנה. וזה היה, שאול מאירוב היה ב...
בפריז, אנחנו היה משרד בפריז, שדרכם היו עוברים לרומא וקונים את העניות הראויות, אבל משה לא עסק בזה, אבל משה שלי, הוא כל אלה, הוא הכיר באמת יותר מאוחר. הכרתי אותם מגיל אפס. הם היו כולם ביום הולדת שלי בת ארבע, כולם למדו בלונדון עם הוריי. למדו עם הוריי בגימנסיה. כן, אבל אני חושבת על התאונה הזאת שכל כך הרבה בבת אחת, זה בטח היה שוק, גם אישי וגם לכל היישוב. נורא. בן יעקב השאיר את דיטה, ודיטה מנהלת את הארכיון של הפלמ"ח. דיטה פרח, היא הבת של בן יעקב, היא אטומה. אף פעם אני לא יודעת כאשר, אפילו שהם יחד ולחוד, אני לא יודעת מי זה. התאומה של מי? מה שהם אחותה, מה אמרתי? לא, של מי הם בנות? של בן יעקב שנהרג. הוא מדגניה. כן. זהו, ושתי, אחת הייתה נשואה ליוחאי, יוחאי בן נון. והשנייה לזלמן פרח בבית השיטה. וזו של בן נון, של יוחאי, במגן מיכאל, כולם הקיבוץ נגיד. אני רוצה לעבור, מספרת בביוגרפיה על יצחק שדה שמגיע אליכם לנהלל, לגייס את משה, למה הוא מגיע? לא, טוב. זה לא שאלה, זאת אומרת, את שואלת שאלה באוויר. שלא אני מתאים... רוצה שתספרי לי. לא, זה לא עניין, זה כמו שאת שואלת על... שאני גדלתי מלפני, אם ההורים שלי למדו עם כל הקבוצה הזו, אז הם מכירים אותי מלפני שנולדתי. ברור. זה לא שפתאום אני מכירה את דוב הוז. לא, להביע. אני מבינה, אבל את מסוגלת... אותו דבר הוא יצחק שדה, הוא היה ב... אני במקרה פגשתי את יצחק שדה גם אצל הוריי, כי הוא היה בגדוד ה... הוא עבד בירושלים בסטטוט או משהו, אני לא יודעת. אבל הוא היה חלק מההגנה, כולם היה חלק מההגנה. הוא היה אחד מהמנהיגים, הוא הקים את הפלמ"ח בעצם. אני יודעת, אז אני שואלת את זה. אבל משה לא היה בפלמ"ח. אה, לא? את מספרת אז שאיזה יום הוא הגיע אליכם לנעלה? זה אחד הפעמים, לא, זה לא איזה יום. הבנתי. התמונה זה, יש לך תמונה ידועה בחניתה. בכל מקום פגשתי את זה, על זה אני אומרת, את אומרת יום אחד, יום ראיתי את יצחק שדה, איפה לא ראיתי אותו. כל חגיגה היינו אצלם ביפו עלה, והיא הייתה מבשלת ועושה דברים, אשתו הראשונה. ואת אשתו השנייה מאוד אהבתי דווקא, היא הייתה... האימא של יורם. אבל יש איזה פעם שאת מספרת שאת חשבת, לא יודעת מה, שככה הבנתי שהוא בא לגייס את משה למשהו. כן, אבל כל פעם הוא בא לגייס. כל פעם הוא בא לגייס? לא פעם, אז הוא עושה, לא... זאת אומרת, הם היו באמצע, זה לא, אני כעסתי אז, כי זה, הוא רק יצא מבית הסוהר, והיה שלושה חודשים בבית, והנה הוא בא לגייס, ואז הוא איבד את העין. ולגייס אותו למפעל הזה, של איפה שהוא אחר כך איבד את העין. כי כל מכתב מבית הסוהר שהוא כבר רוצה לשבת ואני יודעת ושאני אסרוג ושילדת את הילדה הזה כבר הייתה לנו ילדה וכבר כל זה וב-41 יעל הייתה בת 8 חודשים והוא בא עם צבי ספקטור וצבי ספקטור הלך בים ונעלם והוא הלך ביבשה וצבי ומשה יום הולדת נולדו באותו יום. באמת? צבי נולד לפי דעתי בתל אביב לאם ממשפחת דהן טולידנו, משפחה מאוד מיוחסת ירושלמית ו...
ומאבא מוצא, אני חושב, פולני או משהו כזה, ספקטור, והוא לא קרא לעצמו אף פעם בגימנסיה ספקטור, קרא לעצמו תורידן. אז אותו תאריך לידה שלה? כן, 20 למאי. וואו. זה גם לא כל כך יודעים אם זה 20 למאי או לא, כי אז בזמני אנחנו היינו לפי היהודי, לפי ה... אני למשל י"ב אדר, פתאום היום בבוקר מישהו הסביר לי שיש עוד אדר. השנה יש אדר שני? כן, אז אני... מישהו שזכר שאני בי"ב אדר, אז אני אמרתי זה עוד מעט. אז אמרו לא, זה, זה, סופרים את זה מ... כי זה היה ערב פורים. באמת לא יודעים, איך יודעים? אז אני פעם... לפי תאריך לועזי. כן, זהו כל העניין, אז אני הלכתי והסתכלתי. כל 19 שנה זה מתקזז, זה מגיע. אבל... אז היה, זאת אומרת, ציינתי את זה בספר, מפני שזה היה אחרי שכבר עברנו כל כך הרבה דברים, זאת אומרת, שהוא כל כך חשב שאנחנו נשב בצריף, ושכרנו צריף של מישהו. ואז היה שוב, באו לגייס אותו ל... לא, יצחק שדה הרבה פעמים בא לשמעון לדבר עם החבר'ה, הוא היה מאוד מקובל, ווינגיט עם כולם, כל מה שהיה, זה ארץ קטנה, זה כל אחד הכיר את השני, ובעיקר בשטח הזה. וכן, הרבה מאוד היינו עם יצחק. אחרי הכ"ט בנובמבר ש... ‫בכל יותר התחילה המלחמה, ‫ואת מספרת שעל ממש כל מיני שמות ‫שאת מכירה אישית, שנהרגים, ‫ואת כותבת שם, יש שם איזה משפט ‫שאת אומרת שזה היה דור מיוחד, ‫הדור שהלכו במלחמה, דור מיוחד. ‫שלם. ‫כן, דור שלם מיוחד. ‫מפני שזה היה לא ה-30, ‫לא הדור של משה הלך, ‫הלך הדור הקודם. כי זה כל כך טיפוסי שישראל גפן זה גיסי והוא היה שליש של משה והוא בא לבשר לדבורה שזורק נראה והוא יורד בגן, במה שקראנו הגן, איפה שהירקות והפירות והיא רואה אותו בא בהתחלת המלחמה, זאת אומרת עוד לא היו אפילו מדים והיא ראתה אותו מה... שהם כבר, כולם, כבר משה, הוא תמיד היה עם משה. אבל פה בא, והיא שאלה אותו מי מהם, לפני שהוא אפילו פתח את הפה. והוא, כי היא ידעה שהוא דווקא עם משה, הוא היה כמו שליש שלו בכל אופן, הוא היה ביחידה. קומנדו עם משה ברמלה ולוד, ישראל לקח חלק בכל המלחמות שהיו עם משה. זה בעלה של אביבה, הגיס. ואבא של יונתן. אבא של יונתן. ואחר כך כל השורה שרואים את הקברות הם כולם של הכיתה של סורי בערך. של הגיל ה-20, אפילו פחות. ומה היה המיוחד בדור הזה, שאת אומרת, זה היה דור מדור שלם, מיוחד במינו שהלך, כאילו הם הרגישה שמדברת בשביל המדינה, כמובן עליי. קודם כל הם היו נפלאים, הם כולם כל כך יפים, וכל כך ילידי הארץ, וכל כך... אלה שהיו בנהלל, אחד יותר יפה מהשני, והיו שתי משפחות שהיו שניים. ואני הכרתי את כולם, אז של שבט, משפחת שבט, אז הלך אחד בן אבי יושע. מה זה יפה, היה לי בן 20,
אני לא יודעת אפילו איך קברו או לא קברו, לא יודעת. ואחיו היה יותר, הרבה יותר מבוגר, הרבה יותר. הוא היה בן 26 אולי, זה כבר היה מבוגר. והוא בא, עבר אותי, הוא לא היה בגדוד של אחיו, הוא לא היה... אחיו נהרג, הוא עבר על יד הבית שלי, נכנס, ואומר לי שהוא נוסע לג'נין ושהוא בערב הוא חוזר, שאני רואה אותו, כי אנחנו היינו קצת שכנים. הוא לא חזר. נהרג בג'נין באמת, ואין לפי דתי קברות, לא קיבלו אותו חזרה, לא אותו ולא את הקטן. את חושבת שהמדינה הייתה נראית אחרת, אימא? אני אומרת שכיוון שזה מצד אחד הגבורה, זאת אומרת, הם גם היו גיבורים יוצאים לכלל, כי לכל אחד יש סיפור. יש באחד ההורים, יש ספר שמספרים על כל הנופלים. אז יש, במנהלל, אז גם כן יש סיפורים שאחרי אפילו, אחרי שמתו. אז כל אחד היה... זה לא שהם מבקים ואומרים שזה היה ילד נפלא, אבל הם באמת היו ילדים, ילדים, ממש ילדים. זה... שחושבים על זה, שהמדינה הזו נבנתה על הילדים האלה. פה אין חוכמות. אם זה יאלי או... תראי, במשפחה שלנו, הבן של עמוס הדר, זה בן דוד של משה, איבד בן, עוד בן דוד, משני הצדדים שלנו, של פנינה גרי, שזה של אלי בן צבי, שזה... זה אני תכף רוצה שנדבר על זה. קליטו לי לחוד, ומצד, ואני מבשלת ועושה הכל עם השכנה הזו, רק גומרת עם השכנה הזו, שנהרג החתן, השכנה מצד שני, הבת הצעירה הולכת להתחתן עם מוסה פלד, בצד השני, זאת אומרת, בתוך המושב, היא שכנה שלי, אבל פלד קנו משק מהצד השני, בקושי הוא הגיע, הוא נפצע, מוסה עצמו נפצע, אבל הוא הגיע לחתונה, והבעל של אחותה, של רוחלה, נהרג באותו בוקר שהייתה חתונה, ולא מבטלים חתונה הרי. והיא באה בשחורים, רוחלה, ועמדה, כמובן שלא הייתה מוזיקה וזו זה, ושאלתי גם אצלה, כי אצל שתי, משני הצדדים היו לי שתי עיקרות, כמו שרק בספרים יש. לכן אני תמיד אמרתי שאני הייתי צריכה לכתוב את הרומן הרוסי. כי אי אפשר לתאר איזה... איך הם ניהלו את המשקים. אחד היה סופר, ליברמן, זה לא יפה להגיד. אני... אולי הוא כן חלב, אני לא מאמינה, אבל סופר. והשני היה רצן. ושתי אנשים האלה משני צידיי, מה זה עבדו במשק, ואהבו את זה, עשו את זה, היה להם גם לבשל וגם לעשות לחם, גם כל מיני דברים, לימדו אותי, זו לימדה אותי לעשות סבון. זה כל כך שימח אותי ואת הילדים שחתכו לי את הסבונים. זה היה התקופה הכי יפה, זה היה להיות עצמאים במשק. וכל הילדים הלכו, זאת אומרת, כשחושבים שדור שלם בנהלל יש 75 משפחות, ואז הלכו 17. את יודעת איזה אחוז זה? 17 ילדים של נהלל. אז באמת, אם את מוכנה לספר את הסיפור של החתונה של פנינה. זהו, שזה, אני כל כך שמחה שההצגה הזו ישנה. את ראית אותה, את ההצגה? איזה הצגה? יש הצגה.
פנינה כתבה אותה, אבל היא הזמינה אותי לבוא לפרמיירה, זה היה בגבעתיים בתיאטרון, וזה הלך, היה בנהלל והכל, ושיחקה את זה הבת של ביאלסקי, היא שחקנית כנראה, שחקנית מצוינת, והיא שיחקה את זה יוצא מן הכלל. אבל אני חשבתי, פנינה הייתה צריכה לדבר איתי, כי היא, כשנודע לה שאלי נפל לי, לא הייתה. תספרי מהתחלה את הסיפור שאת, של החתונה של פנינה. כן. והחלק כן. שלך גם בזה. אז זהו, אז זה העניין עם יד בן צבי. כי שוב פעם, בן צבי ורחל הם היו חלק מהילדות שלי. הם עובדה שיש תמונה באלבומים שאני נוהגת באוטו של ילדים, בטח הייתי בת שבע. כזה, על פדלים, בלונדון. עם סרט גדולה. ואת האוטו הזה נתנו ליצחק ורחל בן צבי, רחל ינאית, כי להם נולד אמרם, הוא עוד ישנו, הוא האח הגדול. ונוסף לזה, אני לא רוצה להיכנס לכל זה, בכל אופן אני הכרתי אותם כל חיי, בואי נגיד. חזרנו לארץ, בנינו ברחביה, והם היה להם הצריף ברחביה, ואני הייתי מדריכה במחנות העולים, ואלי היה חניך שלי, בכלל זה שאני חינך ש... אלי זה הבן השני שלהם. כן, הקטן. מה זה נחמד? אמם היה... הוא עוד ישנו, את יודעת, אבל היה הרבה יותר גדול ממנו. כן, אלי היה כמו זוריק, באותו, זאת אומרת, ביני ובין זוריק, 9 שנים. אז אני חושב שאמרם גם כן היה בטח 6 שנים. ואלי היה חניך שלי עם טלטלים, נורא נחמד, בכלל פולומבו היה חניך שלי. שמואל קצנלסון, שהוא נקרא דוקטור ניסן, עוד ישנו. אחיה של זיקה פלד, את יודעת מי זה היה, מתי פלד. בטח. אז אשתו היא קצנלסון מהבית, זיקה. ואביה היה שגריר שלנו באיזה מקום. שני אחים קצנלסון, אחד היה ימני ליכודניק, והשני היה מפייניק. ושניהם מנהיגים. אחד היה אבא של שמוליק תמיר, ואחד היה אבא של שמוליק ניסן, שהוא היה של המפייניק, אבל הוא אחר כך, הוא ישנו חולה מאוד, הוא היה רופא אחר כך. אבל... אז אלי הגיע לנעל, אלי... אלי הגיע, הוא היה חבר, אחרי מחנות העולים, לבית קשת, הוא היה בבית קשת. ואני לא יודעת איפה שפנינה פגשה אותו. ופנינה הייתה בת של השכנים. בת של השכנים, יפהפייה, ממש. אני... פשוט כמו ויויאן לי, משהו. עם אחות ואח, לא כמוה, אבל היא באמת הייתה יפהפייה. וציירונת, כי ב-48 אז אלי היה בן 20 כמו זוריק, 22, 21, 20. ואני לא יודעת איפה הם נפגשו, אבל בכל אופן החתונה הייתה צריכה להיות באותו שבוע. זה היה סביבות אפריל או משהו. אפילו יותר מוקדם, עוד הבריטים היו בארץ, אבל כבר היה מלחמה שלמה. ומשה בא ואומר, סיפר שאלי מת, לא ידענו בכלל להגיד את זה בכלל לשמיע. אבל את בכלל בהכנות לחתונה, נכון? ואני אצל ציפורה, במטבח. מה זה היא עצתה עוגיות המון דברים, המון. מתכוננים לחתונה. כי בכל אופן, ידענו שלבן צבי
יוכלו לצאת עלו, אני לא ידעתי מה קורה עם הוריי, שלושה חודשים לא היה לנו קשר עם ירושלים. אבל כיוון שהוא היה כמו המוכתר של היהודים בירושלים, הבריטים היו מביאים, היו מוצאים אותו. היה סגר על ירושלים, לא באים ולא יוצאים. אז ידעו שהם יבואו לאחת ומי. בקיצור, עובדה שזה כבר אפילו בישולים, תרנגולות, זאת אומרת, שזה היה צריך להיות באותו שבוע שהוא נראה. סדר סאונד? לא, אני לא חושב שזה מה לעשות. לא, אבל שומעים אותו ברור? שומעים אותו. ואז בא משה ואומר, מדבר. ממש בעיצומם של ההכנות לחתונה? ואני הייתי אצל ציפורה, ואני אמרתי לציפורה, לא ידענו אפילו איך להגיד לפנינה. לא ידענו בכלל איך להגיד אפילו לציפורה. לציפורה ולבעלה, הוא היה אז בחיים, ואחיה, ואחתה וזה. וכמובן שהיו מוכרחים, ואני הולכת חזרה הביתה, ויש טלפון מירושלים. ויצחק בן צבי, לנו היה טלפון, משה היה אז מפקד, אז הוא שואל אותי שתי מילים, מה עם אלי? אז אני אומרת לו, יצחק, תעשה לי טובה, תקרא לאמרון. לא יכולתי בשום אופן להגיד לו, כי אני אפילו לא... לא יודעת, הוא בטח ידע, כי מה פתאום הוא מטלפן, אבל הוא רצה לוודא, ואני לא הייתי רוצה, לא רציתי בשום אופן להגיד לו. אז אמרם, אז אמרתי כן לאמרם, שהוא נהרג בבית קשת בשדה, הם הלכו לראות את הפרות, ושמשה מטפל בלוויה, בכל עניין הערב. מה שאפשר לעשות, אפשר לעשות לוויה נורמלית, זאת אומרת, יהיה בית קשת, אבל צריכים להביא את פנינה לשם, את המשפחה או משהו. בכל אופן, חיכו, הבריטים נתנו לו הגנה, והגיעו אליי. זאת אומרת, את הסדר, פנינה לא ידע מה היה. הביאו אותם אליי, אנחנו בית על יד בית. אז לא נכנסנו לבית של דרומי עם כל העוגות וזה וזה וזה. נדברנו שהם ישתו, יאכלו משהו אצלי, וכשיסעו ללוויה יעבירו את כל האוכל אליי. יעבירו את הדברים שהם לא יראו את זה. וכך היה, אז משה לקח אותם. גם את פנינה? גם את פנינה, זהו ש... מי סיפר בסוף לפנינה, איך סיפרו לה את הכל? לא, בכל אופן לא אני. אמא שלה, אחותה, זאת אומרת, המשפחה, אנחנו אמרנו למשפחה. היא הייתה ממש לבושה כבר בסמלת כאלה? לא, זה היא לא הייתה. אה, זה היה שעות קודם? לא, זה לא היה באותו יום. אה, זה היה... לא, לא, זה... לא, לא היה להם רישיון אפילו לבוא לחתונה, זה היה צריך להיות באותו שבוע. נראה שזה היה ביום רביעי וביום שישי אולי יותר. זה היה יומיים לפני היום. ולא, זה יש איזה הצנה הזו שאחר כך, אז לא היו מתחתים ככה עם סמלות לבנות וכל זה. אבל פה, אחרי שהם חזרו, הם היו מאוד מאופקים, גם רחל וגם צבי יצחק, היו צריכים לחזור לירושלים, לא רק להישאר. הבריטים חיכו, זאת אומרת, הם נסעו עם ההבטחה הבריטית. וכבר, אז כבר נכנסנו לדרומים, ואז פנינה הייתה ממש בהיסטריקה. היא ישבה על המיטה עם הסמלה הלבנה ועם הזה וזה, זה היא משחקת את החלק הזה, היא משחקת את היוצאים מהכלל, אבל היא לא יודעת, היא פשוט השתגעה, היא יצאה מדעתה, היא פשוט השתגעה,
יצאו עם השמלה, ואני ישבתי שם ואיכשהו שמו אותם סוף סוף שלא יישאו בלילה והכל, שאיכשהו שהם אפילו לא לנו. הם נסעו באותו יום, חזרו, לא משנה. מה בהצגה היא הייתה צריכה להתייעץ איתך? זאת אומרת שאת אמרת שהיא הייתה צריכה... לא, כי היו דברים קטנים, אפילו איזה הכנות. יש מומנטים שהיא משחקת, לפי מה שהיא זכרה. אבל היו הרבה דברים, אימא שלה. וזה הצגת יחיד, והיא משחקת את זה יוצא מן הכלל יפה. לא, הצגה מאוד חשובה מאוד. זה הראו את זה בכמה מקומות. והיא אחר כך באמת הייתה שחקנית טובה מאוד. פנינה היא מלמדת, רמה והבת שלה לפעמים משחקת, מרב גרי. את מכירה אותה? כן. מרב. היא הייתה בפתיחה. אבל היא לא יפה כמו אימא שלה. יש לה אחות, נדמה לי. לא, היא חברה של חברה שלי, אז ראיתי אותה איזה פעמיים, אני לא... כן, יש לה אחות. היא התחתנה עם... אני חושבת שרומה אמרה שהיא עשתה להם אפילו הכרה או משהו, עם עיתונאי אמריקאי, יהודי. מי, פנינה? כן. הוא מת, היא נשארה אלמנה עם הילדות, אבל לא, היא בינתיים שיחקה ו... הם חיו הרבה שנים, גרי. וגם עם זוריקה, המוות שלו היה מאוד איזה סיפור מאוד מזעזע שנמשך הרבה זמן. הרבה זמן. אני מוכנה לספר, אני פשוט רוצה שתהיה לנו את העדות על האירוע הזה. זה היה, אתמול הייתי עם מימי. זה היה יום הולדת של מימי, 83, סליחה. זה אצל עוזי, היה אצל עוזי. עוזי היה אז בן... עוזי היה, לפי דעתי, בן חודש. וזוריק. וזוריק, זהו, אני ראיתי באיזה מקום שכתבו, זה לא נכון, לא נכון. זוריק היה, הלך לקורס, הוא בא מהבריגדה. והתחתן עם מימי. היא הייתה בבית ספר חקלאי, והיה רומן, וזה היה בכלל, היא באה מהבית דתי, משש שחיות, וזה היה, וזוריק היה, הלך לפריגדה. אני קיוויתי שאני אוכל לקחת את מימי, אני נסעתי לקונגרס האחרון. בקונגרס האחרון, ב-46, כולנו נפגשנו, אבל גם דבורה נסע. ‫שהיא נסעה לעבוד במחנות קצת, ‫היא באמת דרך אונסקו, ‫ויונתן כבר נולד, ‫ונשארנו, זאת אומרת, בקונגרס, ‫שמואל היה ציר ומשה היה ציר. ורומה הייתה בלונדון, אז היא באה לבאזל, בלונדון היה צנע, וגם החלטנו לעשות, להוריי, היו ידידים בצרפת, לעשות, לנסות לשחזר את הפנים של משה, זה היה, לא הצליח, אמנם על ידי פרופסור מאוד, כי בצרפת עשו הרבה מאוד ניתוחים אחרי המלחמה, בזמן המלחמה. וזוריק חיכה למימי, נכון? וזוריק חיכה, לא, אני חיכה, אני ידעתי, ואני נורא השתדלתי שמימי תבוא גם כן. אבל היה קצת עם דבורה, מי כן היא שמה לו, בכל אופן היא לא נסע. אבל זוריק לא ידע לו, לא, אי אפשר היה לטלפן עם זה. ואני באתי, הלכתי לתחנת הרכבת, אני לא הייתי חלק מה... קונגרס, רק לנהניתי, שמחתי שרומה הגיעה מלונדון וראיתי את רומה, ואני נסעתי על חשבוני. אז כשזוריק ירד מהרכבת, ראיתי איך שהוא ביט מעבר לראשי לראות אם ישנה. הוא עשה חיים, כי הוא בדיוק בגיל של רומה, הוא מכיר אותה מגיל 9. אז
זמן שאני התחתנתי. אז הוא ורומה והחברות של רומה שבאו, אותי, אביבה מינדל במגן מיכאל, אני חושבת. ועוד אחת, הן באו איזה 3-4 בנות שהן כולן היו אחר כך בקיבוצים. אחת מהן שמה. זוריק ומימי אחרי זה התחתנו וחיו בנהלל. כן. לא חיו בנהלל, איפה לא חיו? קצת, רק אחרי החתונה. לא, לא, בכלל לא חיו בנהלל. מימי למדה בבצלאל. לא, לא, הוא לא... לא, אני רוצה שתספרי לי את הסיפור של ה... הוא לא רצה להיות. מה? הם לא רצו להיות במשק. כן. הם נסו, הם היו בירושלים קצת, ואחר כך פרצ... זאת אומרת, לא היה זמן. הם התחתנו, ואז הוא הלך לקורס. כבר היה קורס. עוד לא, לא, עוד לא, הבריטים עוד לא עזבו, אבל ידענו שזה... הם לא... הם, הוא לקח דירה בכפר, מה זה נקרא? קריית חיים. קריית חיים. היא ורלה, בת דודתה של אביבה, של זוריק. מימי וזוריק ורלה ובנמי. בנמי נהרג קודם, על שמו נקרא, זה הוא נהרג בצפון. המושב. מה? המושב נקרא על שמו. הוא היה יפהפה. מה זה בנות היו פשוט, אבל הוא היה יותר מבוגר. הוא יותר קרוב אליי בגיל. והוא היה מחניתה. אבל הוא היה, הוא התחתן עם בת דודתו של זוריק, בת דודו יותר נכון, מצד אמו, לא מהדיינים, יפהפיה הרלה, ונהרג מיד. ומימי התחתנה עם זוריק, ונולד הילד, היה בן חודש. ומה קרה? איך הוא נהרג זוריק? זוריק היה, גמר את הקורס. אני יודעת, כתבו על זה באיזה מקום, אז כתבו שזה איזה גדוד קרמל או משהו. אני לא, לא, לא ידעתי את כל הדברים האלה. וכל אחד כותב משהו, את מבינה? אני יודעת את העובדות שלנו. אפילו בתוך המשפחה, הם לא יודעים הרי בדיוק איך זה היה. מי מוודאי... היא הייתה לגמרי, גם כן, מה זה, הן משתגעות, לא, הראש לא עובד. היא לקחה לה קבר את הספר של אלתרמן. היא שמה את זה בתוך העיתון? נדמה לי. בכל אופן, זה היה כמו איזה מין... זה היה נורא, זה היה דבר נורא. כאשר הוא נהרג, כאשר נודע לנו, אז שהוא נהרג, לפי מה שאני יודעת, הוא בא הביתה לקריית חיים לסוף שבוע או משהו, נגמר הקורס, הגדוד שלו היה במקום אחר. הוא היה צריך למחרת לנסוע לגדוד או משהו כזה. אני באמת צריכה לדבר עם מימי, לשאול בדיוק מה היא. זה היא כן יודעת את הפרטים. אף פעם לא דיברת איתה. אבל הסיפור שאז היה, בכל אופן שמימי, הוא היה אצלי בנעליו, עם הילד, עם מימי, ואני נסעתי איתם באוטו משוריין, עם התינוק, להביא אותם ל... עם מוזי. מוזי ומימי לקריית חיים. וכבר בקושי לא, היה, לא ידעתי איך לחזור הביתה. זאת אומרת, הייתי צריכה למצוא איזה משוריין, כי זה היו פשוט, היו משריינים את, ה, את החלב או את כל זה, אני יודעת.
בכל אופן בדיר אל בלח כבר היו יריות ואי אפשר היה לנסוע על הכביש הראשי. בכל אופן נסעתי חזרה לילדים, לנעלן. וישראל הגיע עם הידיעה שזו ריקנרק. כמובן מיד משה יצא. היה שפשוט הוא שמע שיש דרוזים יורדים מסוריה, הגיעו דוד דרוזי וירו על רמת יוחנן, זאת אומרת שירו, ושהוא החליט עם עוד שלושה קצינים שהם צריכים ללכת לעזור. זה מה שנשאר לי, אני לא, אני הרי לא הייתי שם באותו רגע. כי אני רק ראיתי שלושה, אני חושבת שהם היו שלושה גופות. אני הייתי עם משה, לא ראיתי גדוד. בכל אופן, דוד לא הלך אחריהם. היו שלושה קצינים שהשחרו קדימה, והם לא, הם לא היו, הוא לא היה שייך בכלל לתמונה הזו. הוא, היה לו חופש, הוא היה צריך, לא שהוא, לא, לכן אני אומרת, הגורל, אם זה לא היה פה, אז הוא היה נהרג בגדוד אחר. ומשה ואני נסענו לרמת יוחנן, פעם הראשונה, והיריות אי אפשר היה, אפילו הסתכלנו, הכל היה כבר משוריין, זה אי אפשר היה לצאת לשדה, אי אפשר, בשום אופן לא. וחזרנו הביתה. הוא נשאר בשדה? כן, אי אפשר היה בשום אופן. כעת כעבור יום אנחנו מקבלים הודעה שאחותי היקרה מגיעה מגרמניה באונייה, היא לא יודעת כלום, ההורים לא יודעים כלום, בן דודי בגיל של זוריק נהרג לפני שבוע, ואנחנו, ואני יושבת אצל הדודים, היא כבר, דודתי כבר יצאה מדתה עד סוף חייה, והיא לא, ואני לא יכולה להגיד לה שזוריק נהרג, כי זוריק אשר רצה ארוחה טובה היה הולך לדודתי בחיפה, אז היא הייתה כזו שהייתה מאכילה את כל הנעללים, כל הזה. ואנחנו יושבים אצל דודי, דודי היה בהדר הכרמל, ואני ומשה לא יכול לקחת אותי ליורים כבר בחיפה מכל הצדדים. אנחנו נסענו דרך ההרים, לא יכולים דרך השייך להתבלד לשייך, ובאים לדודי בהדר הכרמל באמצע, ואני נשארת שם, ומשה יורד במשוביין עם מישהו מהחבר'ה, אני כבר מהזה, לקבל את ראומה. וראומה בגיל שזורי, אז לא מספיק להגיד לה שבן דודה, אני צריכה להגיד לה שגם הזורי כנראה. משה לוקח את רומה, וכמו שאני מספרת, מביא אותה אלינו. שרומה הגיעה עם הילדים, כן? עם הילדים, היא חשבה. לא ברגמל. לא? בלנקנזה. זה סיפור שלה, שלה הסיפורים, היא גם הייתה בנורמבורג. אבל הוא הביא אותה מהנמל, כן? מהנמל, ומיד, לא, והיא הלבישה אותם בשמאל, את הילדות, ועם סרטים, ושישירו, היא לא ידעה למה היא באה, לא ידעו בחוץ לארץ, כמו שאנחנו לא ידענו על שואה, אז ככה הם לא ידעו מה קורה פה. אז היא הייתה איזה שנתיים בלונדון, ואחרי מלחמת העולם, ראינו אותה בקונגרס, ולא ראינו אותה עד 48, כן, ב-46 היא הייתה בלונדון, הרי. ואחר כך היא אומרת שמשה, אני גם כן אמרתי לה, דבורה התגייסה והמון נשים התגייסו לציפור השרת הלכה לילדי טהרן בזמנו גם כן. בכל אופן רומה התגייסה לטפל בילדים, כי היא גמרה את הסמינר הקיבוצים, משמר העמק וזה. אז היא הלכה למקום של נקרא בלנקנזה, זה היה חווה של הוורבורגים, והגרמנים החזירו את זה לוורבורגים, חווה ענקית, שם היו כ-200 ילדים שאספו אותם מכל הסביבה,
יתומים בלי, לא מצאו, לא ידעו, כן, מצאו, חלק מצאו את ההורים, חלק לא מצאו, מגיל קטן עד גיל 6, והיא הייתה שם, אני חושבת שנה, כמעט שנה, ולימדה אותם שירים ופורים, והיא הייתה צלמת, היא הייתה, כן, היה לה גם כרטיס עיתונאי, היא הייתה במדים. הייתה בנורנברג טריילס, כתבה מכתבים יוצאים הכלל להורים מהזה, אבל הם בארכיון הציוני. והיא לא רוצה להתראיין בשום אופן. בשום אופן. והיא הביאה את כל הילדים האלה, וכמובן היא הייתה מוכרחה לשיר אותם, מיסו אותם על שיריוניות ישר לקיבוצים. ומשה לקח את רומה וזרק אותה אליי, ובאותו הזמן שמענו ברדיו שבדרך שאנחנו נסענו דרך ההרים, טקסי עם 5 איש נהרגו על ידי הליגיון ירו בהם. אז כבר לא, ואנחנו צריכים לחזור לנעלה, לשארנו את הילדים ואת רומה וזה. ומשה נוסע לרמת יוחנן במשוריין, ואני נוסעת עם רומה לנעלן, ומשה מביא את זוריק הביתה. כבר אנו באים הביתה עם זוריק, אחרי שלושה ימים הוא היה בשדה. ואני אפילו לא זוכרת איך, באיזה דרך חזרנו, דרך בלדר שייך, או לקחנו ריזיקה, בכל אופן הגענו חזרה הביתה. ביחד עם זוריק? זאת אומרת, או שאתם לחוד? אנחנו לחוד, כי צריך לקחת אוטו מיוחד בשביל הגופה, ושתי הגופות אחרות שהלכו לאן, שאני אפילו לא זוכרת מה היה עם הרי. היינו כל כך מבולבלים, ולשבת אצל דודתי באותו זמן, וגם לאכול ולזה והכל והכל, ומין עוד לשמוע שזה, ובעיריות. לפי דתי, כל הזמן אני מתווכחת עם הסופר אח שלי, כי הוא עלו נגד שאנחנו גם את חיפה, אנחנו הרסנו את כל, הרגנו את כל הערבים. אבל זה לא נכון, אני זה רק זוכרת שבפירוש יצאו ואמרו לערבים, מי שרוצה ללכת, שילך, ולא הייתה מלחמה. בחיפה עצמה קצרה מאוד. הייתה, כי עובדה שאחר כך אני בספר כתבתי, שהלכנו לעיר עתיקה, הייתה ריקה, הם ברחו. ההנהגה שלהם הובילה אותם לברוח? בחיפה? כן, כנראה. אבל מה, כרמל, הם לא ברחו. היותר עשירים, אני לא חושבת. הם עשירים גם ברחו, כי חשבו שיחזרו מיד. אבל רימונדה כותבת, היא הייתה גם בחיפה, ילדה בת 11. אז היא כותבת שלגמרי אחרת. כן? איך היא זוכרת? כן גרשו אותה? כן, כן. שוב, שהיו יריות. עובדה שאנחנו עברנו למטה היה ריק. זה היה נורא, היה חביתה על השולחן, נכנסתי לבית או משהו, זה נורא לראות את המראה הזה, אבל לא, אני לא זוכרת שהיינו צריכים, בבלדת שייך כן ירו, אבל לא בתוך חיפה, אני לא חושבת שירים, אולי כן, צריך לקרוא את זה עוד פעם, מהספר של משה, אבל אז הוא נסע, רק אני זוכרת שמשה הביא את זוריק בארון הביתה, זה היה חם, זה היה קשה להחזיק וזה, ונקבר כמו כולם. ומימי, גם כן, כמו פנינה, היא לא יכלה לה, לא יכלה להקל את זה, זה לכל, זה היה נורא. בפני כמה הם היו? 22. גם היא? היא פחות, היא הייתה בת 20.
כי זוריק, כן, זוריק עכשיו צריך להיות בין 85 ו-83. כן, שנתיים הבדל. זה הייתה בת 20. ומי מתרצה לדבר, לדעתך? מספר? לא כל כך מספרת עליו, אפילו אתמול, כי מיד עם זוריק נשאר באיטליה, היא לא חיה עם זוריק הרבה. אתמול חשבתי, כי הילדים עשו לה אלבום משגע כזה, זאת אומרת, יותר עבה כל דף. תמונות משגעות, גם של התכשיטים, היא תכשיטנית. אבל פה היא עם משה שהתחתנה. היא התחתנה עם חבר, הוא היה חבר של זוריק מהבריגדה, עולה מרוסיה, ממשמר העמק. הוא היה איש מקסים, לא היה נשוי. ואחרי איזה זמן הוא התחתן איתה. וגם עוזי קרא לו אבא, כי הוא היה, אני חושבת שכאשר עוזי היה בן שנה, לא הרבה. והם בנו את היוגב, הם היו כל השנים ביוגב, גם עכשיו היא ביוגב. גם הבן השני שלה והבת, אחר כך היא ילדה בן ובת של, של משה, שמו היה משה רבינוביץ', הוא שינה את זה לרבין, הבן. הוא נשאר מיני רבינוביץ', נשאר, לא דיין. אבל עוזי קרקל, הוא באמת היה אב נפלא, לא היה שום הבדל בינו ובין... אתמול באמת היו האח והאחות שלו עם כל הילדים שלהם, היו, יש לו הרבה נכדים למימי. אבל לא היה, אני חשבתי שחבל שבכל האלבום של כל הנכדים, יש לו שני עניינים, כל הנכדים וכל הילדים וזה שהתחתנה, אז זה היה צריך להיות תמונה קטנה שזורק, כי הוא בכל זאת אבא שזה עוזי. זה הילדים עשו להפתעה, אז הם לא יכלו לדעת לחשוב על זה. בכל אופן, בקשר למה שסיפרת בחיפה, אז באמת מעניין אותי איך את רואה את הנושא הזה, שאת הטענה של ההיסטוריונים החדשים שנשאלנו, שנשאלנו את הערבים מהאדמות. לדעתך לא נשאלנו, הם ברחו, או שהיו מקומות שונים, קרו דברים לא, אחרים? זה כל דבר זה דבר אחר. כן, בכל מקום זה קרה אחר. כל מקום אחר. זה שנשאלנו אותם, אין לי ספק. זה לא, אז לא משנה, את מבינה, לא חשבנו על זה. כל אחד חושב שאנחנו קמים בבוקר וחשבנו שהנה אנחנו הולכים לגרש את הערבים. בעיקר הסופר הזה, זה כל כך מצחיק ש... זה לא יוצא, לא, אבל אני קראתי עכשיו את כל הספרים שנכתבו על משה אחר כך. זה הפרופסור מירושלים, הולנדי, נכה או משהו, שאני לא רציתי, רציתי לטלפן לו, שפשוט הוא לא היה שם, כל האקדמיה, כל האקדמיה כתבה ספרים. כל אקדמיה. גולני לפי דעתי כתב כבר שניים על משה. והוא רוצה עוד כל... הוא גם כן היה יושב אצלי ערבים. אבל אחרי שהוא כתב את הראשון, הוא בא הנה שהוא כותב עוד אחד. אז כל אחד רואה את משה... אני מדברת, אני מדברת על משה בתור בן אדם ובתור אסטרטג שאני אני חושבת. שאילו הוא היה במיטבו, לא משל, אני לא הכרתי אותו. אחרי 73, לא הכרתי אותו. זאת אומרת, 71, מיום ש... הייתי אומרת, מהזמן שנפל עליו ההר. ממה? זה שנפל עליו ההר, הוא היה עם כאבים רבים. הוא היה חולה. זה היה ב-71? עוד טענו, איך אני מעיזה להגיד שהוא היה חולה. הוא היה חולה, מה אפשר לעשות? כל השעים האלה. את יודעת מה זה לקבל... למה? הטענה של הנישול קשורה למשה? או... מה? שאני שואל אותך בקשר לנושא הזה, אם נישלו, אם נישלנו את... כן, שמשה היה מוכן, שתרמלה בלוד, והוא הרג את כולם, או רצה להרוג את כולם, את כל האנשים הזה. אני לא יודעת. אבל לא אומרים את זה רק בהקשר למשה, אלא כללית, ש...
היה כביכול איזו פקודה כזאת, או איזו הכוונה כזאת לגרש אותם. אז אני שואלת אותך איך את רואה אני את לא... זה. אה, זה מה שאת אומרת. זה מה שאני שואלת. אני לא ראיתי את זה אז כך. אני לא... אני חולבת פרות. מה, אני קמה בערך בבוקר וחושבת, אני את לא מבינה שאני לא רואה את התמונה בכלל. כי אני הייתי אחרי הגירוב שאני הייתי, דווקא משה כל פעם היה, אני יודעת, ישראל היה בביתה לראות את אביו הם קטנים, יונתן ויונתן שנה קטן מהאסי, ואחרים היו, היה עוד, נורית הייתה כבר, הייתה בת שנה. בכל אופן ישראל היה מגיע הביתה, אז הוא היה בג'יפ, לקח אותי ואת אביבה לראות את המהר. למשל אני ראיתי את מה שהם כבשו מהירדנים את הטנק הזה, את המשוריין. אז ראיתי אותו, הייתי שם, בבן שמן. הם יצאו מבית שמן לרמלה ולוד. ונסעתי לאמריקה עם אלפה וחזרתי. אז כבר הם גמרו את רמלה ולוד. אז אני לא יודעת איך בשעתיים יכלו להרוג את כולם, אני יודעת מה. אני צריכה, יש לי ספר שדווקא בוושינגטון קיבלתי מערבים, מפלסטינאים, מלוד, שהוא היה בן 11. והתיאור שלו, הוא כותב, I was משהו כזה, an Arab in Israel, something, משהו כזה. והוא היגר תקף אחרי זה, זאת אומרת. והוא כותב על מה היה. אז זה די משכנע כמי שרצה. אני לא מאמינה שאנשים עמדו עם דגלים לבנים ומשה נתן הוראה. אני לא הייתי שם. במקומות שהייתי, שהלכתי איתו, שזה דבר אחר, שירו עלינו ונהלנו, ירינו, אני יודעת. אני אף פעם לא יריתי בשום דבר, הלכתי עם התותח לראות איך שהתותח, היה תותח אחד בכלל, לא היה לנו. זה הכל לפני ש... איפה היה לנו? כשזוריק נהרג, היו לנו תותחים, תותח אחד בירושלים שירה, אני יודעת. אבל אני לא מאמינה, זה בדיעבד, זה... כן. יום מנה ששואלים אותי איך את הרגשת אז שמגרשים ערבים, איך יכולתי לדעת שמגרשים אותם? איך יכולתי אפילו לחלום שמגרשים אותם? לא ידעתי שיש אף כפרים האלה. מה אני הייתי הולכת? אני ידעתי שיש כפרים, אבל לא תיארתי עד כמה. יש לי פה ספר שאני אראה לכם. זה יוצא מן הכלל, זה ערבי כתב, כבד, אתה תצטרך להביא את זה אחרי שאנחנו נגמור. כל נקודה בארץ יש בספר הזה, גם העברי, אפילו נעלל, אפילו זה, מה היה, כמה אוכלוסייה, מה היה קודם, מתי זה נפל, כמה היו, כמה זה. עשו עבודה של שנים ששמו מלי קטן, משפחת קטן זה צריך להיות בג'אלה, אני חושב. יש משפחה כזו. בכל אופן, פרופסור, זה קצה, זה What Remains. משהו. 600 או 400 כפרים. זה הולך, זה נורא אם זה ככה. השאלה אם גירשו או שהם ברחו? לא, בדיוק, זה לא נכון. זה כמו שהם אומרים. גירשו. את הכפרים בפירוש גירשו. ואת זה ראיתי במו עיניי אחרי 67, אני השתגעתי. אני נסעתי בדרך ליריחו וראיתי את כל הנשים שביקשו מים. אני חשבתי שאני משתגעת, אז מה אני יכולה לעשות? דווקא ב-67 אני ראיתי מה זה נקרא פליטים, שגם כן. גם היה, ודאי שגרשו. מה, לא אמרו להם, או פשוט ירו? אמרו להם שתברחו, תברחו על נפשכם אחרת נראה? ממש ככה את חושבת? כן, כן, לא, ירו, לא חיכו אפילו. לפי הסיפורים. ממש. מה?
ברמלה מישהו נשאר, ברמלה הייתה עיר ערבית. אני מדברת אפילו על ערים, או יפו, יפו האצל חיסל את האנשים כמו כלום. יפו הייתה עיר גדולה, אז זה לא... חבל רק שהשאירו את, את החורבות כל כך הרבה שנים עד שהתחילו לבנות ו... ועכשיו משחזרים בשביל היהודים, קונים את זה ב... תקני בית ביפו זה ככמה מיליונים. מטורפות. אני לא יכולה לסבול את זה. אני אומרת לך, אני לא יכולה לסבול שאנשים גרים בבתים שלהם. אפשר להגיד, אז תקף עונים לי על השואה ו... נכון, אז אני שמע הייתה שואה, ואנחנו עשינו גם שואה, אז אחד מצדיק את השני. אנחנו אלף פעם, אתה רואה שיש שואה, אבל אין הצפצוף. את כותבת משהו שמאוד מאוד מצחן בעיניי. כמה פעמים, כאילו את לא מבינה בכלל את העניין הזה של מלחמה, למה נלחמים? למה נלחמים על אדמה? למה בכלל מחליטים שאלה נפרדים מאלה ונלחמים? כן, נכון. לא, אני למשל כל... עד עכשיו, עכשיו אני לא אופטימית בכלל, לא לזה ולא לזה. עד עכשיו אני הייתי כמו בנבניסטי. שזה מה? מדינה אחת לשני עמים. והיינו חיים טוב מאוד. אני רואה מה המשפחה, אני לוקחת את הכפר שאני לא מזה... אני עם הפשוטי העם. מצד אחד אני עם פשוטי העם, ומצד שני אני מכירה את המיליונרים שלהם. אלה לא יעזרו לאלה. זה עם שעוד לא למד שאפשר, גם אצלנו. על איזה כפר את מדברת? לא, אני על יד בילין. אני דווקא הייתי בבילין באמצע בלילה אחד שיש להם לולים ודברים. אני רק צריכה להגיד דבר שהכי מוזר. בבילין, כשראיתי ב-12 בלילה, השארנו שם את האוטו ולקחנו אוטו לנסוע לרמאללה איתם. חזרנו לה, הם מגדלים תרנגולות, לא תמיד, והכריחו אותי לקחת כזה, כמו בנהלה, זה... כלום, תרנגולות? זה לא, ביצים, ביצים. קרטון ביצים. קרטון ביצים, היינו שלוש נשים. ולא היה לי נעים, אז לקחתי. כל הביצים, בלי יוצא מן הכלל, כולן תאומות, בפנים, שניים. ואני טלפנתי להם, אני אמרתי, מה זה? לא, זה נורא נחמד. את פותחת ביציאה לילד, וזה שניים. אז נתתי את זה באמת לנינות שם את זה. אז זה בבילין. אני צריכה לדעת איך הוא עושה את זה. שלא שפתאום את לפעמים מוצאים דבר כזה, אבל לחשוב שכולם, כל הביצים שאני קיבלתי היו... ואת מבחנה. רגע, אז איך את באמת רואה עכשיו? את אומרת עכשיו את לא אופטימית? איך את רואה את המדינה, את כל מה שקרה ומה שקורה עכשיו? איך אפשר לחלק? איך אפשר? הלא אלה, יש לנו מנוולים מכאן ומנוולים משם. אז אני לא משווה, אני יותר מנוול, אבל בכל אופן אנחנו, בכל זאת הכוח החזק. אז יכולנו, אני לא מבינה שלמה עכשיו מדברים עלו, דיברו על שתי מדינות מ-48, כן? דיברו על, אחרי 67 גם כן אמרו שיתנו אוטונומיה, אחרי קמפ דיוויד אמרו אוטונומיה. מה קרה? מה פתאום זה איזה מושג חדש שתי פלסטינה? מה זה? זה כל יום שאני שומעת את זה, שבכלל צריך משאל עם. מזמן אמרו שזה יהיה פלסטינה וזה. וכמה שלוקחים יותר, את יודעת, אני התחלתי בשלוש שנים ללכת לגדר, או יותר. לא היה מודיעין הצעירה. את יודעת מה זה מודיעין הצעירה? זה כמו כל רמת אביב.
הכפר על ההר, בתוך האדמה שלהם. הם הצד הזה, ואיפה שמודיעין שם. עכשיו כל הזה, איפה שהיו הזיתים בכל פלא שהוציאו את כל הזיתים, אני ראיתי את הזיתים, אני שם ראיתי את הזיתים מונחים, שחוטים, במאות. ואיש לא פוצה פה, אז איך אני... אז אני לא מבינה, אני לא מבינה באיזה מדינה אני, לאן אני הגעתי, ואני אומרת את זה בכל הפה. ולא אכפת לי שמה הם אמרו, שזה רוצה להעביר חוק, אז יכניס אותי גם כן לחוק. יכולים לשים אותי בבית סוהר, הם רובצים. איזה חוק רוצים להעביר? נגד זכויות אדם, ארגונים לזכויות אדם. אני שייכתי יש דין, גם יש דין כתוב בזה. כן, יודעת. כן. זהו, עזבתי, אמרתי ש... לא, אני... זה חבל לי על הזמן. כי שם אנשים מאוד חשובים ביש דין, ועושים את עבודתם. אני לא עורכת דין ולא זה, אז לבוא... זה נורא נעים להיות בחברתם, אבל אני עושה בעצמי את מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני הולכת למשפחות שלי, ומה שאני יכולה לעזור. אני עוזרת מה... אז עכשיו את לא אופטימית? אני אף פעם לא הייתי אופטימית. אחרי שהבינותי על ה... שבאמת, שזה ארץ כבושה, אני לא... מתי הבנת? אני לא... כשהייתי בירושלים, אני לא ידעתי. ידעתי שיש... כשהייתי נוסע... אני לא אהבתי ללכת עם ההורים. ההורים שלי היו על חמורים נוסעים למר סבא, לכפרים אלה, וכל הימים ידעו, הכירו את הארץ. אני לא, לא היה לי זמן. אני בת 17 הלכתי לעבוד בנהלה, ולא לא חשתי את זה. אבל כששמעתי שבנהרי ירושלים היו 400 כפרים, ואנחנו... ודאי ש... מה זה חשוב אם הם ברחו או לא ברחו, הכרחנו אותם לברוח. מה, הם ברחו מנשר, אנחנו ביקשנו אליהם להישאר, הם שמו דגלים לבנים, והם שמו דגלים לבנים, ועכשיו מנסים להגיד שלא היה דיר יסין. יש אנשים, יש אנשים שלנו שהיו בדיר יסין. למה, מה זה? מי אומר שלא היה? התחילו עכשיו להגיד שזה המצאה, בטח המתנחלים כבר אמרו שלא היה דיר יסין. בטח שלא לומדים על זה, במערכת החינוך בשום צורה. כן, משהו היה, כן, ודאי, היה בעיתון. אומרים שירצה לנו מרצה להיסטוריה של ארץ ישראל, שדור תש"ח הכי הכי אכפת לו מהמדינה. זאת אומרת, הם הכי, כל הזמן קוראים נתונים ומקשיבים לחדשות, הכי אכפת להם, ואחר כך זה יורד. שנתון של אלה שנולדו ב-50 פחות, ב-60 פחות, ב-70 פחות, ככה זה יורד. אז באמת אני תוהה איך ההרגשה של מישהו שנתן את החיים, וכל החברים, וכל כך הרבה הרוגים, איך ההרגשה היום לראות מה שקורה? זה אני אומרת לך, אני אומרת לך שאני, אני ממש מיואשת. אני רק צריכה, את מבינה, אני לא עושה יוגה. מה עושים? פילאטיס? מה יש? יוגה, כל מדיטציה, מיני דברים. כן. זהו, שזה... זה לא בשבילי. אולי אנשים כאלה יכולים לחיות בעולם הזה. אבל אני לא יודעת איך קמים בבוקר וחושבים וקוראים ויודעים שעוד כפר, עוד כפר. והמתנחלים בכלל, כל הסיפור הזה עם נערי ה... זה. אני הייתי שמה אותם כבר מזמן בבית סוהר, מה זה הסיפור הזה? את ראית אותם? כמו מטורפים. אני הלכתי לאיזה כפר אחד, שביקשו שאני אבוא, על יד כפר אוריה דווקא. הם לא, הם פשוט לא נורמליים. אלה... אז עברתי דרך הר אחד שהיה עם כאלה, עם אנשים עם, כאילו שהם על ירח או משהו, לא שייכים, זה לא הכל שטרה פה, אין שום אידיאולוגיה בחיי. הם מגדלים, מה הם עושים בכלל? הם חיים על הנדבות של כל ה...
תקציבי ממשלה. אי אפשר לסבול את זה, פשוט אי אפשר לסבול את זה. וכל העניין של החרדים לא בא, אני לא מקבלת את זה. זה מהסבא שלי. הוא היה תורק את הדלת כאשר הוא היה בא אחרת, אחרת לדלת, מדבר יידיש ורוצה נדבות. איפה את חושבת בגלל זה אני גם קודם שאלתי אותך על הדור הנפלא שלה, איפה, כאילו זה התפספס, איפה איבדנו את הדרך? ואת חושבת שב-67? כן, אני חושבת שלא, אני חושבת שבאמת הכסף שינה את הכסף, תראי, אומרים שתמיד היו שחיתויות. אז תלוי מה קוראים שחיתויות. זה שיש קנאות, זה בסנאות, בכל מפלגה, זה תמיד, זה נכון. אבל להגיד שחיתויות על ספיר או על אשכול שגרו, זה גר בכפר סבא עד יום מותו, באיזה בית קטן, זה בזה, ולא... לא, לא, אני לא מבינה, למשל, אני לא יודעת איזה אסטרטג ברק, ולא מעניין אותי, אני אגיד לך למה. כי אם הוא לא הבין שאם הוא בעבודה, אפילו אם יש לו מיליונים, הוא לא יכול לקנות בעקירו. הוא לא צריך את זה. את מבינה? הוא לא צריך את זה. זה שהוא לא הבין שזה יהרוס אותו. הוא יכול להיות האסטרטג הכי טוב, אבל זה שהוא קנה באקירוב, זה כבר גמר אותו. מה הוא מכוכב יאיר? מה יש? אתמול אצל עוזי לא נחמד? מה חסר לכפר כוכב יאיר? יכול היה להישאר, אילו היה נשאר בכוכב יאיר, אולי הייתי חושבת שהוא גם אסטרטג טוב. אבל דברים כאלה, או ביבי, איך הוא קונה בקיסריה? בקיסריה אין בפחות מ-14 מיליון דולר בית. מה הוא עושה? איך ביבי מגיע לזה? אני מכירה את המשפחה שלו. אבל איפה את רואה את קו השבר? אז זה מה שדי נגמר. 67? לא, אבל איפה זה התפסס? איפה? לא, זה... את חושבת שבאמת ב-67? לא. אז דווקא לא. אני חושב... לא, מ-67? לא נכון, ב-67 יכלו לעשות שלום. יכלו, אבל לא עשו. טוב, וגם משה היה פה. משה היה נוסע לשכם ככה. אני נסעתי איתו בלי שומרי ראש, אכלנו מלפונים בשוק. הוא כל כך אהב את ה... אמרתי לו, תדבר עם המנהיגים, מה אתה... הוא עם הפלאפים. הוא כל כך אהב לדבר עם ה... לשאול את היקרים, ולא מאמינים לי. בפירוש משה היה מביא שלום. אבל הוא היה בעמדת כוח אחרי ששת הימים, הוא היה יכול. כן, אבל הוא הלך לחפור, מה אני יכולה לעשות? מה אני יכולה... השחיתויות שלה זה דבר אחר וזה הדבר אחר. אבל זה... יש לי תיאוריה על זה. שמה? לא, שבאמת היה לו צורך. עם העתיקות, עם כל מה שהיה איתו. הוא היה, קיבל כדור בראש, זה לא פשוט. שזה היה במקום לקרוא, משהו כזה, את חושבת? זה המוח הקדמי, שם מונח האופי. ונשארו לו, היו לו כיבי ראש נוראים, ושאלתי את שיבא, שיבא כל הזמן אמר לי ששום דבר אי אפשר לעשות, כי יש לו 40 חתיכות וזה עושה טראומה, וזה אפשר לדעת. הוא היה נורא, אני לא, גם לא, זאת אומרת, ראיתי אותו בטלוויזיה, אבל אני הייתי בירור. אבל מ-78 עד 83 הייתי באמריקה, לא הייתי פה. כן. אז לא, זאת אומרת, אז היה גם קמפ דיוויד, וכל המשרד שלי היה קורא לי לחלון, שהשיירה הייתה עוברת, אבל לא דיברתי איתו. זה היה ממש שטות. אבל שלא, כי לא אוהבנו, לא היה איזה מריבה או משהו. אבל אני לא... סתם. לא. אבל יש איזה משהו שאת אישית, נגיד, מצטערת, למשל, שלא היית יותר מודעת ושכנעת אותו, או שאמרת לו, תראה, עכשיו זה הזמן.
לא, זה לא היה מדבר. קודם כל אני לא, לא, לא היינו. אחרי 67. לא חשבנו, לא, זה לא היה, לא היה מדבר. קודם כל כולם, מה שהוא הראה גבורה גדולה מאוד ב-67, בזה לא בת מלחמה עצמה, מפני שהמלחמה נכון. עכשיו קראתי מה שכולם זורקים עליו רפש. הוא לא הכין את המלחמה, יצחק ו... היה רמטכ"ל, וכל מי שהיה אז בצבא הכין את המלחמה של 67. אבל מה שכן, שדווקא במלחמה ואחרי זה, תקף אחרי זה, הוא פתח את ה... מי היה פותח את ה... הלוא הם יכלו, כולם עבדו פה, את יודעת מה... אני רק נזכרת שאני הייתי הולכת לעבודה למשכית בבוקר, הייתי יוצאת בשבע כבר, בשש כבר היו בונים בתים בהרצליה, אנשים מעזה, וחוזרים עם מכוניות, עם טקסים לי, מה שהם קנו מזה. היה אופוריה יוצאת נכלל, לכל הצדדים. ואת זה, אחר כך, משה הלך לחפור, אני יודעת, זה עד לא מהראש השלום. אז יכלו לעשות שלום. ולתת להם אוטונומיה ומה שירצו. לא, אני... קודם כל פה הולך להיות בתור כל מה שקורה, זה אנחנו חלק מזה. זה עצוב, לי זה עצוב מאוד. כי אתה תארי לעצמך. אצלנו במצרים, שם שבר שאין עבודה ואין לחם וזה, אבל אצלנו רק תפתחי את עזה, רק תפתחי את רמאללה, יש עבודה ויש זה והייטק וכל מה שאת רק רוצה. והייתה את חקלאות מחדש, הכל היה. במקום כל השחיתות הזאת של התאילנדים, של כל העובדים הזרים. זה איזה קשקוש, זהו. לא, ואין, לנו יש ממשלה, איזה ממשלה זה? אני גם לא מבינה את כל העניינים, מה שמו, מה שמו, הרמטכ"ל המיועד. מיועד, גלנט. גלנט, אני כבר... רק תסתכלי על הבית שלו ותביני. לא חושבת שכדאי עוד... לא, כשאני הרגשתי שכיבוש זה באמת לא, אני אומרת, דווקא אחרי 67 אני הייתי כמו כולם, כי על 48 אני לא יודע, זאת אומרת, אני לא, כן. לא חשתי מה עשינו, לא חשתי, כן. כי זה לא היה לא רמלה ולא שכם ולא ירושלים, זאת אומרת, זה לא, זה היו מה שהיה אצלנו. אבל אחרי 67, להפך, אני הייתי גם באופוריה כמו כל היתר, וכל כך שמחתי. אני מיד, למחרת, אני הייתי בבית לחם, עוד לא היו, עוד לא היה צבא בבית לחם. ואני כבר הייתי, כי הקרובים של המשפחה שלי בנצרת, הם בית לחמים. האישה, שהיא נצרתית, מתה כבר, עבדה אצלי. די צבי בחוץ לארץ, די צבי במסקי. אז מיד הלכתי לחפש את המשפחה שלה. והתקשרתי לבית לחם ובית ג'אלה, ואנחנו עבדנו בעזה 8 שנים. 8 שנים עבדנו בעזה. נתנו ממש מחיר של הסתדרות ל-300 נשים בעזה. וכנ"ל בדרך מסקית. אז הנה, מתי חל השינוי? מתי חל אצלך את... השינוי בתפיסה, ההבנה שזה כיבוש וזה לא צודק? זה וצריך... כאשר... טוב. באינתיפאדה או לפני? אני לא הייתי, לא הייתי פה. זהו, השנים שלא הייתי פה. אז זה... כשחזרת? כשאני... כשהייתי בחוץ לארץ לא התעניינתי בכלל. גם לקחתי את הזוג מנצרת שהיא תהיה מתכה בחוץ לארץ. והייתי עם כל הזמן עם ערבים. היה לנו קונגרס ערבי יהודי, עסקתי בדו-קיום בוושינגטון. הייתי, אני, זה משמע, עם אבישי ברוורמן, היה קונגרס
ולא הרשו לראשי, אז רבתי מאוד, שמעון נדמה לי, היה פעם ראש ממשלה. כן, בטח. אז זהו. אז פה היה קונגרס של ערבים ויהודים, וביקשו שהראשי הערים גם כן יבואו. ערבים. ולא הסכים. אז פנו אליי בוושינגטון, טלפנתי לשאווה, קיבלתי את זה, שאווה ומנבלוס ומרמאללה, שלושת אלה. שאווה היה מבית ידיד שלי, הייתי הרבה הרבה, הייתי בעזה. פעם התעלבתי שם במכת שמש. אז לא נתנו להם לבוא, מטיפשות. שימונונות. אז מצאנו אפילו פרופסורים פלסטינאים שיגרו אחרי 48, יגרו לאמריקה, יש די פלסטינאים שיבואו במקום. ורמונדה הייתה שם. ואני מצד הפלסטיני, והיא הייתה מאוד, קודם כל היא יפהפייה גם היום, והיא ואני יושבות, הכרתי אותה מ-67, אז אנחנו יושבות שם באולם, בהפסקה, וניגש איזה בחור נורא יפה, עושה לי הכרה, היא אומרת לי שזה הנציג, ה-PLO באמריקה, ושמו דוקטור חוסייני, יש לי עוד הכרטיס. אז אני רצה מפנים ואני מבקשת מי שארגן, דווקא היו, דוד הכהן ארגן, וניו ארטוק ארגן את זה, את הקונגרס הזה. ואותם הפרופסורים שכתבו בעיתונות נגדנו, הילדים שלהם היו שם, יחד איתם, הערבים. אז אני אומרת, אני כל השנים, אני הייתי קשורה אל האנשים האלה. אני כל יום מדברת עם רמונדה, אני כבר, אני לא ידעתי ש... איפה היא חיה עכשיו? במולטה. לא ידעתי שיש מצרים, אני לא פתחתי את הטלוויזיה, אני לא פותחת. ביום שכן, היא אומרת, go and see what's happening, אני אומרת לו, what's happening? היא אומרת, Egypt is burning and that וזה, ובקיצור, ועוד עם הסקייפ וזה, זה הכל, לא קל מאוד, יש לה לפטופ במיטה והיא יכולה עם הסקייפ, וסקייפ אני שם, אבל אני כבר שונאת את המחשב, אז... בכל אופן, אני נדהמתי, לא ידעתי, היא אמרה לי שבמצרים זה, אני לא יודעת מה הדעתה על כל זה, היא דווקא פוליטיקאית. עוד לא יודעים, נראה לי אף אחד עוד אין לו דעה, כי עוד לא יודעים לאן זה הולך. יש כל מיני תשקושים, אני לא יכולה לסבול את זה, לא היה דברים כאלה. עיקר אני אמרה לנינה שלי חמש רבנים, אבל אני שכחתי איך אני אראה לך, אני זוכרת. לא, אני זוכרת שזורקים ולוקחים, אבל אני לא יודעת איך מרוויחים. לא משחקים בשביל להרוויח. משחקים מול מישהו אחר. כן. אז בהתחלה יש אחד אחד, אחרי זה שניים, שניים, אחרי זה שלוש, אחד. אחרי זה יש את הארבע, טאק, וטאק, ודברים עם את זה. עכשיו, אם את לא מצליחה, זה עובר לשני. זה גם אני לא מכיר. אני לא שיחקתי. לא מכיר. ההורים שלי, אני לא. אני נורא אהבתי, אהבתי. זהו, אני שלי פתאום קיבלה את זה. אז היא לימדה אותי את קלפים, היא בת 10, ישבה פה, והיה דוק, והיה דומינו. כדומינו אני, אצלנו זה היה אחרת. היא מעמידה אותם... ומפילה? לא, אז... אני מוכרחה להראות לך את ה... what remains, כדי שתביני ש... לא, אני כל פעם, יש לי ספרייה ענקית. כן, אני שמה לב, אני עוד כמעט ציינתי את הספר שלך, אבל יש לי עוד כמה שנים, ואני אחזיר לך. All that remains. זה מה שסיפרת, שהערבי הזה, תיזהר. קח את הכוס כאן רגע. וואו. וואו. Depopulated. מעניין מה הוא אומר על בירווה. איך זה לפי א' ב'? כן, לא, זה לפי ה... אני באינדקס מוצאת. אוקיי. תראה,
יש כל, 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 כל ה... את רואה איך כל... כן. את מוצאת יאללה. את כל הארץ. רגע, אז איפה האינדקס? אני רוצה למצוא את בסוף, בירווה. את תמציא כל דבר. כמה תושבים היו, כמה יש היום. ומה, והוא כותב גם מה הקימו במקום זה? כן.